אז אתם יודעים, הולכים לרב של העיר, של בית הכנסת, כמה ימים לפני הפסח, יש לו שטר, שטר הרשאה, בשטר הזה כותבים, יש לי חמץ במקום פלוני, ואני נותן לך רשות למכור את החמץ, בעצם שטר הרשאה, משמעות שלו מינוי שליח, והרב בעצמו, שהוא שליח למכור את החמץ, מוסר את שטרי ההרשאה לרב יותר גדול, והרב היותר גדול לרב עוד יותר גדול, עד שבסוף הרב הכי גדול מוכר את החמץ למי שהוא מוכר. לפעמים גם הרב עצמו מוכר לאיזה גוי שהוא מכיר, והמחירה מתבצעת בדרך שהיא מתבצעת, ידובר בשבוע הבא, ועל ידי כך בעל בית או סוחר שמוכר את החמץ רגוע, שהוא לא עובר על בעל יראה, הוא בא למצא, וכל ישראל כך נוהגים שהולכים לרב, נותנים לו הרשאה וכו'. זה האופן שבו אנשים מכירים מכירת חמץ מהמנהג, מה שנהוג בעולם. על דרכי המכירה ואיך היא עובדת והבעיות שקשורות בה, והלכה למעשה, מה ראוי ומה צריך לעשות, לא נדבר היום. זה קדיש בעזרת השם הרב שרלו שיעור בשבוע הבא. היום נדבר על היסודות, על השורשים. אבל אתן בתחילת השיעור איזה רקע כדי שנבין בעצם איפה אנחנו עומדים ואיפה הסיפור מתחיל. כן? ואחר כך ניכנס ליסודות העיוניים יותר של המכירה ותפקודה בתוך העולם המורכב, העשיר של חמץ בפסח. ואני רואה ולמצא, תשביטו, אכילה, הנאה. וכו' וכו', כל העולם הזה, איפה המכירה בדיוק עובדת, איפה היא מתפקדת, ובמה נחלקו בית שמאי ובית הלל, בזה בעיקר נעסוק בחלק העיקרי של השיעור, בשני שליש של השיעור. אבל נתחיל להבין איפה אנחנו נמצאים. אולי הכי פשוט, אם פותחים שולחן ערוך, זה בסוף המקורות, בעמוד 4, רואים מה כתוב על מכירת חמץ, שולחן ערוך. כן, זה הדרך להתמקם, נון צדיק. אז נתחיל בתף, לפי הסדר. ואם נתנו, או שבתחיל בעמוד 3 כבר, השולחן ערוך, איפה זה? סלם, זה מסובך. עמוד 3 יש? לא, זה הסוף, בסדר. למעלה. ישראל שהיה בידו חמצו של ישראל אחר בפיקדון, יעקבנו עד שעה חמישית, ואם לא בא בעליו, ימכרנו לנו יהודי. זה סיטואציה שבה ההלכה אומרת שצריך למכור לגוי, נראה תכף בגמרא את המקור שזה. יש מצב מסוים, מוכרים חמץ לגוי. אחר כך בתף ממאי, אם נתנו לנו יהודי קודם שעה שישית, אינו צריך לבאר, אם אדם יחליט לתת את החמץ לגוי, לא צריך לבאר. אחר כך המשך של ההלכות. הלאה בתף ממחד, חמץ של אינו יהודי, שעבר עליו הפסח, מותר אפילו באכילה. הלכה לגבי איסור הנאה של חמץ אחרי הפסח, ואיסור אכילה, חמץ של אינו יהודי הוא לא אסור, לא בהנאה ולא באכילה. אחר כך, בהלכה ג', חמץ של ישראל שעבר עליו הפסח אסור בהנאה. אפילו יניחו שוגג או אנוס. ואם מחרון תנו לאינו יהודי שמחוץ לבית קודם הפסח, אף על פי שישראל מחרון לאינו יהודי ויודע בו שלא ייגע בו כלל ישמרנו לאחר הפסח זו ויתננו לו מותר, ובלבד שיתננו לו מתנה גמורה בלי שום תנאי, או שימכרנו לו מכירה גמורה בדבר המועט, אבל מתנה על מנת להחזיר לא מהנה. באופנים האלה, אם אדם רוצה לעשות את זה, כלומר, נראה, אם חרון נתנו לאינו יהודי שמחוץ לבית, כן, קודם הפסח, אף על פי ישראל יכול לאינו יהודי, מותר לעשות זה בתנאים שנאמרו, חוץ עם מתנה על מנת להחזיר שלא מהנה, גם על זה נדבר תכף על המקור. ועל ההקשר ועוד יותר בשבוע הבא. אבל בוא נגיד מה לא כתוב, מה ברור בשולחן ערוך שלא כתוב. כל מה שכתוב כאן בשולחן ערוך הוא שיש מצבים מסוימים שבהם אם אדם מוכר את החמץ, הוא נפטר מהחיוב, הוא לא עובר בעלי רבה למצא, החמץ מותר בהנאה אחרי הפסח. כלומר, התוצאה היא היתר הנאה של החמץ, גם היתר אכילה אחרי הפסח, ושבאופנים מסוימים, אם הוא רוצה להיפטר מן האיסור, הוא יכול לעשות את זה עם אדם, עם מחרו או נתנו. מה אין כאן מוסד קבוע, מנגנון קבוע של מכירת חמץ, כמו שאנחנו מכירים אותו, שכל כלל ישראל הולכים אל הרב, והם נותנים לו הרשאה, והרב מוכר את החמץ. זה לא כתוב בשולחן ערוך בשום מקום, ובאמת לא היה.
כלומר, עוד בדור השולחן ערוך, אפשר להגיד ברור שבכלל לא היה מנהג בישראל למכור את החמץ. וכשאתה רואה תופעה כזאת, שהיום כל ישראל כמעט, כן, מוכרים את החמץ, וזה דבר פשוט וברור, ואתה הולך שולחן ערוך וזה לא נמצא, ולא רק שולחן ערוך, כל הספרות שמסביב לשולחן ערוך אפשר לבדוק, ואפשר ללכת עוד 200 שנה אחר כך, לא מוצאים דבר כזה. אז מיד אתה שואל, מה היה, מה נשתנה, מה המציאו? האם המצאת החשמל גרמה שצריך למכור חמץ? מה אתם חושבים? זה הגיוני? לא, זה לא הגיוני. נכון? מה קרה? כאילו, היה חמץ מאז ומעולם, מה השתנה? נכון? זו שאלה, הרי זה לא חמץ, זה לא, זה בעיה עתיקה. יש דברים חדשים, אנחנו יודעים בעולם, יש פצרות חדשות, בעיות חדשות, יש טכנולוגיה, יש שינויי מנהג ותרבות וכו' וכו'. אבל חמץ מאז ומעולם יודעים הוא צריך להתמודד עם זה. מה קרה? שאלה טובה, צריך לשאול את השאלה. אז בינתיים נגיד רק שלא קרה כלום. בסדר, באמת לא קרה כלום, ונשאיר לרב שרלו להסביר שבוע הבא. אז למה בכל זאת יש דבר כזה שמכירת חמץ, אתה יכול לחלוק עליי גם. אבל הנחתי רק מה שעשיתי בינתיים. אמרתי ששולחן ערוך אפילו 200 שנה אחר כך אין עוד מנגנון של מכירת חמץ, וגם אמרתי שלא קרה כלום. זאת אומרת שלא נולדה שום סיבה שבגלל תהיה מכירת חמץ באמת, כי לא השתנה שום דבר בעולם באופן מהותי. לא, היא תהיה... אני חושב שזה הפך להיות מסחרי. שבים הסכות, מסחר. תחילת הסיפור היה... בתי מחזר. כן, אז... אוקיי, אוקיי, רגע, זה נכון, זה נכון. זה משהו שהשתנה בשנים האחרונות, זה תיאולוגיה. בסדר, זה לא, זה אתה אומר, לזה אני קורא לא השתנה. כן, אני גם. כן, לזה אני קורא לא השתנה שום דבר. בסדר, זה רק דבר של ניסוח, זה לא השתנה. אידיאולוגיה זה בא שלנו, לא בא של המציאות. מה שהרב גיל אומר, מי שרוצה יכול להסתכל בעריכות, בעצם המקור, כן, של בעיית המסחר, בעיית היש, וויסקי וכולי וכולי, הבעיה הזאת, וגם בעיה של, בעיה נוספת, זה של יהודים שהם חקלאים ויש להם בהמות, הם צריכים למכור. אלה שתי הבעיות שזה לא השתנה. זאת אומרת, גם זה היה מאז ומעולם. צריך לומר, מה זאת אומרת, זה לא בעיה חדשה. מי שרוצה לראות, אחד המקורות הראשונים, אולי הראשון, אני לא בטוח, אבל אולי הראשון, זה ממש מקור שנמצא אצלנו על הדף, בדף כף א', תסתכלו בבחור שור. על הדף, ממש על הדף שלנו. זה ממש שרוצה לראות את, אולי התחלה של הסיפור, וגם שם עוד אין מנגנון ממוסד, אבל יש איזה דיון, כאילו, להציע לחקלאים למכור את החמץ. מי שרוצה יסתכל אחר כך. אבל בוודאי שלא המנגנון, וגם שאלת הסוחרים היא שאלה בפני עצמה, אבל היו סוחרים גם בימי קדם והיו חקלאים ולא השתמשו בזה, ואפילו אם זה נכון, שיש בעיה של סוחרים, זה עדיין לא מגיע למנגנון כללי שבו כל ישראל של מכירת חמץ, וזה אין ספק. אז זה שיעור הבא. מה המקורות שעומדים בפנינו? נתחיל בסקירה מהירה. אז יש לנו את המשנה בדף כף א', זה פרק כל שעה, המשנה הראשונה הראשונה, ואחריה בגמרא, והרגע הזה. ברוך השם, השס שלי כבר מראה סימני זקנה. כל שעה שמותר לאכול מאכיל לבעליך ולעופות, הוא מוכר לנוכרי ומותר בנטרו. אז כתוב כאן שמוכר לנוכרי. כמובן, מוכר לנוכרי זו אופציה, בדיוק כמו שאפשר לתת לבהמה. זה לא הלכה, זה לא מנגנון, זה לא שום דבר. אפשר למכור לנוכרי ומותר בנטרו. יש שלושה פריטים, שלוש הלכות, שלוש אפשרויות מאכיל לבהמה, מוכר לנוכרי ומותר בנטרו. עסקנו בזה אתמול בשיעור היומי, וגם הגמרא עוסקת בזה, למה צריך שלושה? אם הגמרא רוצה להגיד שמותר בהנאה, שתגיד, בכל דרכי הנאה, מכירה לנוכרי, זה אחת מדרכי הנאה, כמו שכתוב בנבלה, לגר אשר בישריך תיתנה ואכלה, ומחול לנוכרי, זו סוגיה שאנחנו עוסקים בה עכשיו. למה צריך להגיד גם את זה, גם את זה וגם את זה? כנראה ששני הראשונים, כך עולה מדיון בגמרא, נאמרים בגלל חששות שונים שבגללם היינו חושבים שאולי אסור לעשות את זה. כגון אם יאכיל לבהמה שישאר חמץ, שהבהמה תשאיר חמץ, חיה ועוף אותו דבר, וחששות שונים שקיימים לגבי מוכר לנוכרי, או בגלל שיטת בית שמאי. הגמרא שואלת פשיטה, להפוקה מהאיתנה, אז כדי שנדע, אז לא שיטת בית שמאי, אז הגמרא אומרת את זה, אבל נראה מבט ראשון שבעצם אלה שלוש הלכות שאומרות אותו דבר, שמותר ליהנות באחד מאופני ההנאה. אז באמת בגמרא, גמרא שואלת למטה, ארבע שורות מלמטה, ומוכרו לנוכרי, היא שואלת פשיטה, כלומר, פשיטה פעמיים. אחד, אם מותר לאכול באותה שעה, אז למה שיהיה אסור ליהנות? וב' כי כתוב מפורש, מותר ליהנות. כל אחת מדרכי ההנאה היא אותו דבר, מה ההבדל? אז מלא פשיטה, אומרת הגמרא, לפוקי מהאיתנה, דתנה בית שמאי אומרים, למכור אדם חמצו לנוכרי, אלא אם כן יודע בו שיחלה קודם הפסח. כלומר, שבית שמאי אוסרים למכור חמץ
אלא אם אדם יודע שהוא יחלה קודם הפסח, ואם כך, משנתנו שלא כבית שמאי, כי אצלנו כתוב מותר למכור לנוכרי בלי סייג, כלומר יעשה הנוכרי מה שהוא רוצה, ואין במחירה שום בעיה, אילו בית הלל אומרים, כל שעה שמותר לאכול, מותר למכור כמשנתנו, ממש כניסוח שמשנתנו, וצריך לומר שמשנתנו היא בנויה על הברייתא הזאת כשיטת בית הלל, כל שעה שמותר לאכול, מאכיל, וככה כתוב בהמשך, הוא מותר, הוא מוכר לנוכרי, כן? כמו שכתוב בשיטת בית הלל. אז זה, המקור השני. תכף נחזור לה, כמובן נעסוק בעריכות ובמחלוקת בית שמאי ובית הלל במשמעות שלה, אבל לפני כן נעיין בתוספתא, שהיא מקור שלישי ומרכזי לסוגיית מכירת חמץ. בתוספתא היא צולמה או לא צולמה? כן, מקור ראשון מצד ימין, רק הפוך. בסדר. תוספתא, בפרק ב' הלכה י' ב' בנוסחות הישנות, זה נדמה לי הלכה ז', או ו'. הלכה י' ב', ישראל וגוי שהיו באים בספינה וחמץ ביד ישראל, הרי זה מוכרו לנוכרי, ונותנו במתנה, וחוזר ולוקח ממנו לאחר הפסח, ובלבד שיתנו לו במתנה גמורה. יש סיפור, ישראל וגוי שהולכים בספינה, אז בתוספתא כתוב שישראל יכול למכור את החמץ לנוכרי, למה הוא רוצה למכור אותו לנוכרי? מה הבעיה שלו? אין, אז, נו. פסח, הוא לא רוצה לעבור על בעלי רבי מצה, אז למה הוא לא מקיים הלכה לשרוף את החמץ? אפשרות אחת שהוא לא רוצה להפסיד את החמץ, אפשרות שנייה שהוא על ספינה, נכון? זאת אומרת, צריך לדון, כאילו, מה המוטיבציה? זאת אומרת, למה אני אומר, זו שאלה משמעותית, כן? שוב, זה הקדמה לשבוע הבא. אם בגלל שהוא נמצא בספינה, אז אם הוא לא בספינה, שישרוף, נכון? אם פה המוטיבציה שלו יכולה להיות, זה מה שעולה מהראש מסוף ההלכה, שהוא רוצה לשמר את החמץ, אז אולי יש כאן מקור ראשוני להלכה שמותר לעשות מכירה, וזה כבר לא כמשנתנו ולא כברייתא של בית שמאי ובית הלל, שגם במשנתנו וגם בברייתא מדובר על מכירה לכל דבר, מכירה גמורה, מוכר לנוכרי ונגמר. פה בתוספתא מדובר על מכירה שבה נלקח בחשבון מראש שהישראל ייקח את החמץ לאחר הפסח, וכך משמע מהלשון. חוזר ולוקח ממנו לאחר הפסח, ובלבד שיתנו לו במתנה גמורה. כלומר, נראה שלא רק כתוב שמותר לו לעשות את זה, אלא שמותר לו מראש לתת לו מתנה גמורה, כשברור שהאופציה של זה שהוא ייקח בחזרה עומדת על הפרק. אז על מה בדיוק מדובר? שמתנה אמנת להחזיר, שבשולחן ערוך כתוב שלא, או מתנה גמורה, אבל הם מסכמים ביניהם שזה יהיה כך, או שהוא מוכר לו במחיר נמוך, ואחר כך הוא ייקח ממנו מחיר קצת יותר גבוה, או משהו מעין זה. יכול להיות כל אפשרויות לא מפורש בתוספתא, אבל נראה שבתוספתא שעולה אופציה של מכירה שהיא מכירה לזמן. אני לא מתכוון שהמכירה באופן פורמלי היא לזמן. כלומר, שברור שהמכירה נעשית לצורך עקיפת איסור בל יראה ובל ימצא. ושוב, אם המוטיבציה היא שאין לו דרך אחרת להתמודד עם האיסור, אז אין מכאן הוכחה לשום דבר, אלא זה שכשאדם לא יכול לבאר את החמץ בפועל, הוא צריך לעשות את זה. אמנם מישהו יכול היה לשאול, יפה, הוא יכול לפרר ולזרות לים, אבל יכול להיות שמדובר שזה לא מעשי, או כן, יכול להיות מצבים שונים, כן, שגם זה לא מעשי, או שלא הרבה חמץ, או לא יודע, יכול להיות מצבים שונים. אם מדובר על ניסיון להימנע מאובדן כספי, ולכן המחירה נעשית לזמן, אז התוספתא כאן היא מקור לכך שדבר כזה בתנאים מסוימים אפשר לעשות אותו. ברור שגם זה לא מנגנון, אין מנגנון כללי. אם יש סיטואציה שאדם תקוע, והוא לא יתמודד עם זה מראש, האם זה נכון שכל סוחר יכול, נגיד לסוחרים, תבדקו שהסחורה שלכם נגמרת לפני הפסח, או נגיד לבעלי בתים, תבדקו, תשתו מספיק וויסקי בשבת קודם, כדי שלא יישאר לכם וויסקי, זה לא אומר אותו דבר. כאן מדובר על אדם תקוע, סיטואציה היא סיטואציה דיעבדית, ולא לכתחילית, ובכל אופן, זה בוודאי מקור לכך שניתן להשתמש בדרך המחירה, גם עם המחשבה שהחמץ יחזור לישראל ולעקוף את הבל יראה ובל ימצא, כך שבשונה מכל דרכי הביאור, חכמים ורבי יהודה שאנחנו מכירים, או אפילו מכירה לנוכרי, נתינה לבהמה, מכירה לנוכרי שבמשנה, שבהם אדם נפרד מהחמץ שלו, נפרד ממנו לגמרי, פה מדובר על היפרדות לשעה כדי להימנע מן האיסור בדרך המכירה. וזה המקור שהוא הכי קרוב למכירה שאנחנו מכירים היום, לא כמנגנון או כמוסד, אבל בכל אופן, יש כאן פרוצדורה, יש כאן הליך שתפקידו להימנע מלעבור על איסור, אבל לא ביצוע של מכירה אמיתית וקבועה
המילה, שוב, המילה לא מדויקות. יכול להיות שהמכירה היא אמיתית. בסדר, לא מה שהמכירה היא לא אמיתית, אבל בכל אופן זה מכירה שנעשית רק כדי לעקוף את האיסור, ולא כי היהודי רוצה למכור את החמץ, כמו במשנה או בברייתא, שבית הלל אומרים למכור את החמץ. הם מתכוונים למכור את החמץ, לא שהוא מוכר כדי לעבור על בעל ירא ובעל ימצא. רק שבית שמאי חלקו, וחושבים שיש איזה בעיה עם זה, שתכף נברר אותה. אבל בית הלל התירו למכור, פשוט למכור, ואין בזה שום בעיה. לא שהוא רוצה לא לעבור על בעל ירא ובעל ימצא, ואחר כך שהחמץ יחזור אליו. פה מדובר על בהקשר הזה. עוד מקור שרלוונטי זה... מה? ההפלגה תימשך שבועיים, שלושה אחרי פסח, ולא יהיה להם מלא. גם זה יכול להיות, אמנם לא מפורש, אבל גם זה יכול להיות. זאת אומרת שזה המוטיבציה מלך השם. כן, כן, זאת אומרת, גם זה יכול להיות. זאת אומרת, בכל מקרה, נכון, זאת אומרת, בכל מקרה ברור שזה הוראת שעה או אמירה בדיעבד. מה המוטיבציה, אם מניעת הפסד ממון או מניעת סכנה שעלולה להיות אחר כך, זה לא מפורש, אבל נראה מהתוספתא בבירור, שרק הרקע של הסיפור, שנמצאים בספינה ורוצים להגן על החמץ או אין דרכים אחרות לבאר אותו, אחד משני הדברים האלה, זה מה שגורם את העניין, ולכן אנחנו לא בטוחים שאפשר לעשות את זה במצבים אחרים. בסדר, זה אנחנו מסכימים. עכשיו יש עוד מקור אחד, הגמרא בי"ג עמוד א', נראה, שראינו בשולחן ערוך, נראה את זה במקור, ואף רבי סבר בערך באמצע העמוד. להדר רב נחמד אמר רבין, בר רב אדם מעשה באדם אחד שהפקיד דיסקי המלאה חמץ אצל יוחנן חקוקאה, שם אדם. הוא נקבוע עכברים והחמץ לבצבץ ויוצא ובא לפני רבי. שער ראשון לא נותן שנייה ולא נותן חמישית, אמר לו צא ומוכרה בשוק. מה אליו לנוכרים? הגמרא דנה אולי התכוון שימכור לישראל כדי שיוכלו, או שתכוון שימכור לנוכרים, ובסוף היא אומרת שרב יוסף אמר לרב אדם, זה ארבע שורות מהסוף, אמר לרב אדם מתנה לרב יוסף, בפירוש אמרת לן, צא ומוכרן לנוכרים, כי רבי יהודה, כלומר כל מה שלא הגיע שעה השישית, שאסור, אז אמרת לנו צא ומוכרן, שאסור בהנאה, צא ומוכרן לנוכרים, ואז ברור מהגמרא כאן, לתת רבי יוסף, וכך נפסק להלכה, שאם ישראל מחזיק פיקדון של ישראל אחר חמץ, ואם החמץ יישאר בידיו, הישראל האחר לא בא, לא נמצא וכו', אז הוא יפסיד את כל הערך הכספי של הפיקדון. ואם הוא ימכור, יהיה בידיו כסף, אז מותר לו למכור לצורך זה. כן, לא רק מותר לו, הוא חייב למכור, כן, אחרת הוא גורם הפסד ממון לחברו. במסגרת אחרתו על הפיקדון, הוא צריך לעשות את זה. ובכן, אז גם כאן כתוב שאפשר למכור לפני הפסח. המחירה היא לא מחירה לשעה או לזמן, היא מחירה קבועה, התכלית שלה היא להחליף את החמץ בכסף כדי שהמפקיד לא יפסיד את הכסף. מותר לעשות את זה בערב פסח. גם כאן מדובר בסיטואציה מסוימת, ספציפית, וכמובן אי אפשר ללמוד מזה שום דבר לגבי מנגנון מכירת החמץ, שכפי שכבר אמרתי, מיטב ידיעתי, המקום היחיד שבו אנחנו מוצאים משהו שקרוב למנגנון המוכר לנו, זה בתוספתא שהזכרנו קודם, אבל בדיעבד, בשעת הדחק, ולא כהוראה לכתחילה. אז זו תמונת המצב. עכשיו נחשוב רגע, באופן כללי. מכירת החמץ, עם איזה בעיות היא מתמודדת, כן? כשרוצים... למכור את החמץ. בעיה אחת, כשמוכרים את החמץ, בעל ירא ובעל למצא. נכון? לא עוברים בעל ירא ובעל למצא. בעיה שנייה, חמץ שעבר עליו פסח אסור בהנאה. אם מכרנו את החמץ, חמץ שנוכרי שעבר עליו הפסח, מותר בהנאה. ברקע, וזה אני ארחיב עוד מעט, כן, שזו נהפוך להיות בעיה מרכזית, ברקע, שצריך לחשוב על השאלה, מה היחס בין מכירת חמץ לבין חובת יהודי לקיים מצוות הסדת, תשביתו. יש מצוות עשה, תשביתו שאור מבתיכם. זה נכון שאם אדם מוכר את החמץ תלת בית הלל, משנתנו, אז הוא נפטר מבעל ירא ובעל ימצא, ונכון גם שאם החמץ אצל נוכרי, אז הוא מותר בהנאה, וזה דבר מוסכם, אז זה לאף אחד לא חולק על החלק השני. אבל מה יהיה על מצוות תשביתו שצריך לקיים אותה? אז אם מדובר הרבה זמן לפני הפסח, אז לא אוכל מצוות תשביתו. כשמגיעים 30 יום לפני הפסח, האיום של תשביתו במרכאות מתחיל לרחף על הראש, יש חובת תשביתו אולי, כן, כמו שראינו 30 יום קודם הפסח, מפרש יוצא בשיירה וכולי, שלמדנו בגמרא. וכשמגיעים קרוב לזמן, כלומר ביום י"ד, קרוב לזמן ביאור חמץ, חובת תשביתו כבר תקיפה יותר, ואחרי הזמן היא עוד יותר תקיפה, כלומר משעה שישית ואילך, ברור. אז השאלה, במרחב המצבים האלה, ויש להבחין ביניהם, מ-30 יום עד כניסת הפסח, השאלה האם מכירה לנוכרי לא מתחרה עם מצוות תשביתו, במונחים הלכתיים, האם זה ביטול עשה? יש מצווה לבאר את החמץ, ואני
מבטל עשה, מתחמק מן המצווה, על ידי שאני עושה את זה. גם זה צריך להתמודד, לזה נגיע תכף. זה יהיה החלק, החלק העיקרי של, של הדיון בהמשך. אבל לפני כן, כן, כן. אני רק לחדד. האם לא הרבבת בין המגמות שלי כשאני מוכר חמץ, וזה להתגבר על זה, לבין הבעיות? שזה יוצר. כן. שאלות שונות. כן, כן. שאלה אחת, מה המגמות שלי? המגמות שלי זה לא לעבור על בעל יראה ובעל בצב, ושהחמץ לא יתפסל מצד חמץ כן. שיעבור עליו. כן, כן. עכשיו, הבעיות שעומדות בפניי הן, חובת השביט הוא, וכדומה וכדומה, כן, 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 בסדר, אני מסכים. בסדר, כפי, ש, כפי, כפי שנאמר. אמרתי את זה, זאת אומרת, זה נכון. המוטיבציה, המוטיבציות הן שתי הבעיות הראשונות, בעל יראה ובעל מצב שלא לעבור עליו, ושהחמץ יהיה מותר בהנאה אחרי הפסח, מותר באכילה ובהנאה להלכה, אחרי הפסח. מצוות תשבית הוא עומד ברקע כבעיה, כאיום קראתי לזה, כן, וצריך שצריך להתמודד איתו, בסדר. עכשיו, לפני שאנחנו מגיעים למצוות תשבית הוא, לגבי בעל יראה ובעל מצה ולגבי, רק נעיר על זה, שזה שוב, זה דורש דיון הלכתי יותר נרחב, במיוחד במנגנוני המחירה החלקיים, אבל זה לשיעור הבא. למשל, הזכרנו שבשולחן ערוך כתוב, שמתנה על מנת להחזיר, אי אפשר לתת חמץ לגוי במתנה על מנת להחזיר. אף על פי שנפסק שמתנה על מנת להחזיר, שמע מתנה. כך מחלוקת, אבל ההלכה, מתנה על מנת להחזיר, שמע מתנה. אז צריך לדון, צריך להסתכל שם בשולחן ערוך ולהבין למה אי אפשר להשתמש כאן מתנה על מנת להחזיר, שזה מנגנון יותר פשוט ממכירה. תן לו במתנה על מנת להחזיר, ואז הכל יהיה בסדר. זה צריך לדון בשולחן ערוך. מי שרוצה לראות, תראה מגן אברהם על השולחן ערוך הזה, הדיון שלו. אז זה, עם כל הבעיות האלה צריך להתמודד במסגרת מנגנון המכירה הקיים. אני חושב, תיאורטית, לגבי שאלת מכירת חמץ, רוצה שנשים לב לשאלה הבאה, שקצת שוחחנו עליה בחודשים הקודמים, אבל נדגיש אותה עכשיו מחדש עוד פעם אחת, כדי שנבין את האפשרויות השונות שעומדות בפנינו. האופן הפשוט להבין שכשאדם מוכר את החמץ לנוכרי, הוא נפטר מאיסור בעל יראה ובעל מצה, וגם החמץ יהיה מותר בהנאה ובאכילה אחרי הפסח, משום שהוא איננו בעלים של החמץ. כלומר, עוברים על החמץ רק כשיש בעלות, והמחירה מפקיעה את הבעלות, וכשאין בעלות, אין איסור, ואין אחר כך איסור הנאה וכו'. זה האופן הפשוט. כלומר, שהמחירה היא ניתוק זיקת הבעלות ביני, הבעלים של החמץ, לבין החמץ. זאת הדרך הפשוטה, דרך המלך. בכל זאת מצאנו, כמו שאמרתי, הערנו על זה, אבל צריך שוב לחזור על זה, מצאנו שיש עוד עמדה, או עולה, מבצבצת ועולה, עוד עמדה לגבי המשמעות של ניתוק זיקת הבעלות בין האדם לבין החמץ, היא שיטת רב אחא בן יעקב להלן בדף כ"ט, שנקרא אותה שוב בפנים, למי שלא זוכר, כדי נזכיר את זה, וגם בירושלמי. רב אחא בן יעקב אומר שם, שלוש שורות מלמעלה, לעולם רבי יהודה היא, ויאליף שאור דאכילה משאור דראייה. מה שאור דראייה של חי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה? אף שאור דאכילה של חי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. ודין הוא דיבה אלמיתנה אפילו באכילה נע משארי, ואתן ישראל אסור בענה, אתם נוכרים מותר בענה. ודין הוא דיבה אלמיתנה אפילו בתוך זמנו מותר בענה, ואתן ישראל אחר זאת, אתם נוכרים לחזנו. כלומר, לדעת רב אחא בר יעקב, לפחות בשלב הזה בסוגיה שם, עולה שחמץ שאיננו בבעלות ישראל, לא רק שהוא לא עובר עליו ובעל יראה ובעל מצה, כי הוא לא בעלים שלו, אלא כלל איננו מוגדר הלכתית כחמץ לשום עניין. אין עליו איסורים. כן, חמץ, זהות חמץ, כן, סטטוס חמץ, זה רק חמץ שבבעלות ישראל, ושוב, לא מפני שבהלכות בעל יראה ובעל מצה ספציפית, רק אם אני בעלים של החמץ, זה נקרא נמצא. זה נקרא מצוי בבתיכם, כן, או נקרא יראה. כן, בהלכות בעל יראה ובעל מצה. אלא שחמץ, שאיננו שלי, אין לו הגדרה של חמץ, לכן אפשר ליהנות ממנו, משתמע רב אחא יעקב שגם אפשר לאכול ממנו. וכנ"ל בירושלמי, פרק ב' הלכה ב', לא נפתח, אבל נזכיר את זה בעל פה, מחלוקת האמוראים, דעת רבי יוסף ורבי אלעזר שמה, מחלוקת האמוראים, שלפחות לפי פירוש אחד אפשרי, החמץ שם מותר אפילו באכילה, לדעת אחד האמוראים, כמו רב אחא בר יעקב, ואפילו אם נאמר שהוא מותר בהנאה, החמץ שנוכרי מותר בהנאה בתוך הפסח, למה חמץ שנוכרי נהיה מותר בהנאה? הרי אנחנו לומדים עכשיו בסוגיה שתת רבי אבאו וחזקיה, שאיסורי אכילה ואיסורי הנאה הם מאותו שורש, הם מאותו מרחב. אז למה שזה יהיה מותר בהנאה? אם זה אסור באכילה, צריך להיות גם אסור בהנאה.
אז אפילו אם נגיד כמו שיטת רוב המפרשים שם בירושלמי, שהמחלוקת ביניהם היא רק עם חמץ של נוכרי מותר בהנאה בתוך הפסח, אסור בהנאה בתוך הפסח, עדיין עולה שזהותו של החמץ כחמץ משתנה כשהוא בבעלות של גוי ולא בעלות של יהודי. כלומר, הבעלות היא לא רק ניתוק הזיקה במונחים קנייניים, שאז אני לא עובר על בעל ייראה ובעל ימצא של חי, אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, אלא בעלות היא גם הגדרה של איסור החמץ עצמו. איסור, אפשר לנגיד דוגמה אחרת, רק לסבר את האוזן, לא, זה לא, לא ממש אותו דבר, כמו שאנחנו יודעים שישנם איסורים, שהם איסורים, איסורים בחפצה על דברים מסוימים, כמו חדש, אורלה, תרומה וכולי, שנכון שאסור, אבל זה אסור רק בארץ ישראל, זה לא אסור בחול. זה דברים שמחלוקת, בסדר, לא ניכנס לזה. אבל בעצם הדין, מה זה משנה, אבל החפצה זה אותו חפצה, זה אותו, זה תרומה. ככה התורה עשרה את זה, אפשר להגיד אותו דבר בחמץ, ככה כנראה סבור חלק מהמוראים, לא נפסק כמובן להלכה, שחמץ בזהותו הוא רק שהוא בבעלות ישראל. חמץ אצל גוי אין לו הגדרה של חמץ, אין לו זהות של חמץ. ואז המחירה לנוכרי היא לא רק פתרון בעיית בל יראה ובל ימצא, אלא היא גם הפיכת החמץ ללא חמץ מבחינה מסוימת. אולי לעניין הנאה, אולי גם לעניין אכילה. שוב, להלכה אנחנו לא אומרים את זה, אבל תיאורטית, אפשר, המחשבה הזאת היא מחשבה שעולה בין האמוראים, רבי חבר יעקב בסוגיה להלן, אחד האמוראים בירושלמי לפחות לגבי איסור הנאה, ואז צריך תשאלו מה ההבדל בין איסור הנאה לאיסור אכילה, אז יכול להיות שנחזיר כאן את טענת הראש, כן, וכולי, שברגע שאתה אוכל אותו, ברור שאתה נותן לו משמעות כחמץ, אבל הנאה זה לא נכון, כן, אם חמץ שאתה אוכל אותו בוודאי מאכל חמץ, אבל אם אדם נהנה הוא לא מחזיר אותו להיות חמץ, טוב, אבל זה סוגיה אחרת. אז זה רק הערתי בהסתכלות כללית על הדברים, מה פועלת המחירה, האם רק ניתוק לעניין בעל יראה ובעל ימצא, או גם שינוי הזהות של החמץ. ועכשיו נחזור לציר העיקרי של הסוגיה, מחלוקת בית שמאי ובית הלל ורבי יהודה. אז רבי יהודה נפרש אותו בקיצור, ובעיקר נתייחס למחלוקת בית שמאי ובית הלל, שהיא עכשיו האתגר הלמדני העיקרי, העיוני העיקרי, והבנת מעמדה של המחירה. אז אמרנו, בית שמאי אומרים, לא ימכור אדם חמצו, אלא אם כן יחלה קודם הפסח, כך אוסרים בית שמאי. צריך להבין למה בית שמאי אוסרים מכירת חמץ. כן, הרי כאן לא מדובר על מכירת חמץ לזמן, מכירת חמץ שתחזור, מכירה אמיתית, החמץ יהיה של גוי. בית הלל מתירים למכור את החמץ ללא תנאי, ורבי יהודה, זה בראש העמוד, בכפה א' עמוד ב', כאן זה רבי יהודה בן בטרה, במסכת שבת מופיע רבי יהודה, אני מאיר את זה, אחר כך נשתמש בזה. אבל זה מופיע רבי, סתם רבי יהודה. רבי יהודה אומר, וגם חלק מהנוסחאות של הראשונים ודפוסים בכתבי יד מופיע רבי יהודה, כותח וכל מיני כותח אסור למכור 30 יום קודם לפסח. נחלקו רש"י ותוספות, רבי יהודה בשיטת מי אמר את דעתו. כותח זה תערובת חמץ, דבר שמכניסים בו חמץ. רש"י אומר, נותנים בו פירורי לחם ואסור משהו חמץ 30 יום, זה סביר לי כבית שמאי, וזה לא נאכל מהר שנוכלים אותו למטבילים בו. ואז 30 יום משעה שחל הבחורת ביום משלים לכל את הפסח. מרש"י אפשר ללמוד את הדברים הבאים. רש"י אומר, הרי בית הלל מתירים למכור גם חמץ גמור. אז קל וחומר שהם יתירו למכור כותח. אז לא יכול להיות כשיטת בית הלל. אז זה חייב להיות כשיטת בית שמאי. בית שמאי אוסרים רק חמץ גמור, ורב יהודה בא ומחמיר ואומר שלא רק חמץ גמור אסור למכור, אלא אפילו תערובת חמץ אסור למכור. ומזה למדנו שזו אותה שיטה, ו-30 יום קודם הפסח חל איסורם של בית שמאי לדעת רש"י. כלומר, לפני 30 יום, לא, אין פסח, לא מתעסקים בפסח, אין שום איסור ואין שום חובה. כשנכנסים ל-30 יום, מדויק בדברי רש"י, שחלה עליו חובת ביאור, כמו שלגמרא לומדת בדף-ו, אז אדם כבר צריך להתעסק בעניין הביאור, ואז אומרים בית שמאי, לתת לנוכרי, אם זה לא יחלה קודם הפסח, זה לא ביאור. וזה מפורש בדברי רש"י, בדיבור המתחיל, בעמוד א', כשהוא מסביר את דברי בית שמאי, קודם שיבוא הפסח, בשורה האחרונה ברש"י, דקסברי מצווה עליו לבערו מן העולם, ולא שיהיה קיים. כלומר, רש"י מבין, שיטת בית שמאי היא שצריך להשמיד את החמץ, לבערו מן העולם, ורבי יהודה בשיטתם, אז אם אני מוכר לנוכרי וזה יאכל, אז אין חמץ. אבל אם אני מוכר לנוכרי, כשחלה עליי כבר חובת ביאור, היינו בתוך 30 יום, והחמץ יישאר בעולם, אז לא קיימתי מצוות השביתו. כי מצוות השביתו משמעותה לבערו מן העולם, וניתוק הבעלות לא מספיק. האם לדעת רש"י, אני עובר על בל יראה ובל ימצא? מבט ראשון, לא. לא אותו דבר. כלומר, בל יראה ובל ימצא. אמרנו שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, כך זה נראה. אבל
כיוון שחל עלי חובת השבתה, גם אם אני נפטר מבעל ירא ובעל ימצא, ביטלתי מצוות עשה דתשביתו, כי צריך לבאר מן העולם. ושוב, רבי יהודה מחמיר בשיטת בית שמאי, ואומר שאפילו כותח אסור למכור קודם 30 יום, וגם עליו חלה חובת השביתו, אף על פי שזה רק תערובת חמץ, שלגביה יש בדינים שונים בהמשך, בתחילת אלו עוברים, בפרק השלישי. תוספות חולק על רעשי, לעצם העמדה של רבי יהודה בית שמאי נראית קצת קשה, לא שאי אפשר, ואומר, אומר רי בשם רבנו תם, דרי רבי יהודה, עתי כבית הלל, ואסר בכותח משום דשם בעליו עליו, ויודעים שהוא כותח של פלוני, והסברו שמחרו הפסח על די נוכרי, נם הסברו שפסח מחרו ישראל לנוכרי, ולכן עושה רבי יהודה למכור כותח לנוכרי. כלומר, רבנו תם אומר, רבי יהודה לא סובר כבית שמאי, סובר כבית הלל, מותר למכור חמץ. הבעיה כאן היא ברמה דרבנן, לא ברמה דאורייתא. בדאורייתא מותר למכור את החמץ, אבל סתם חמץ שאני מוכר אין שום בעיה, חמץ הולך הנוכרי, והנוכרי ישתמש בו, אף אחד לא ידע. כותח זה מאכל חשוב שיש עליו הפשטידה של פלויני, כאילו הקיגל של כהן, כן, משהו מעין זה. כן, אז אומרים, יודעים מה השם שלו, יודעים למי הוא שייך, ואם הכותח הזה מסתובב אצל הנוכרי בפסח, יחשבו שהוא נמכר בפסח, או יחשבו שבפסח מחרו ישראל לנוכרי וכולי, כמו שרבנו תם אומר. כלומר, יש כאן חששות של מראית עין מדרבנן, ולכן רבי יהודה מחמיר בכותח יותר מאשר בחמץ גמור, אבל זה לא בצד הבעיה שלו כתערובת, בכלל לא הנקודה הזאת, כי עצם היותו כתערובת זה לא בעיה, וכן, הוא יכול גם בפסח. תוספות מאיר זה שאלה אחרת, שזה מתאים לשיטת רבנו תם עצמו בהמשך. רבנו תם באלו עוברין אומר שאין עוברים על בל יראה ובל ימצא בתערובת חמץ, בכלל. כלומר, שאפשר להשאיר בבית דבר שהוא תערובת חמץ ולא חמץ גמור. וזה כשיטתו של רבנו תם, זאת אומרת, הדברים מתאימים. ואם כך, רוצה לשאול משהו? כן. אני רוצה לשאול, אני רוצה להבין בסדר, השאלה היא כמובן נכונה, ועוד רגע אני מגיע אליה, בסדר? זאת אומרת, זה אני הולך לטפל בבעיה הזאת באריכות. בסדר, זה כמובן שאלה נכונה. זאת אומרת, כן, שוב, נחזור על שאלת צור למי שלא שמע. אומר, אם איסור חמץ תלוי בבעלות, אם בעלות היא מגדיר של איסור בעל יראה ובעל ימצא, מגדיר מהותי, כלומר, כדי שאני אעבור על איסור חמץ, צריך שיהיה חמץ, חפצה שחמץ, וצריך שאני אהיה בעלים עליו. אז ברגע שהפסקתי להיות בעלים, מה הבעיה? הדבר לא מובן, כאילו, כן? למה שתהיה בעיה? בסדר, אז עם זה נתמודד. קצת, אפשר, אתה יכול כאילו לה בצלחה, לשמוע בדברי רשי, מה הפריע לרשי, כאילו, מה רשי הבין שהפריע לבית שמאי. כן, רשי דייק בלשונו, כן? הוא לא אמר את זה סתם, אבל תכף אני אתייחס לזה בעריכות. אני רק רוצה לסגור את סוגיית רבי יהודה. אז לדעת רשי, אני אשתמש בזה תכף. לדעת רשי, רבי יהודה סובר כבית שמאי. וכותח זה חומרה יתרה, לא רק חמץ גמור, אלא אפילו חמץ ותערובת אסור למכור לפני הפסח, ו-30 יום זה הזמן שבית שמאי אסרו. זה ברור שבית שמאי לא אסרו יותר מ-30 יום, זה דבר שאי אפשר להגיד, לא עולה על הדעת, אבל מ-30 יום יכול להיות. אפשר לנתק, אני מאיר להלכה ולפירוש, הלכה זה לא הלכה, כי זה בית שמאי, אבל לפירוש בית שמאי להלכה, אפשר לומר שבית שמאי אסרו למכור את החמץ רק בזמן שמדובר בו במשנה, היינו בערב פסח. לא חייבים להגיד בברייתא שזה ל-30 יום. כן, אפשר להסביר את בית שמאי, שבית שמאי אומרים, משעה שאנחנו נמצאים בערב פסח ועוסקים בחובת הביאור, באותם השעות שאחרי בדיקת חמץ ביום, אז בית שמאי אוסרים, ולא 30 יום קודם לפסח, שכפי שאתם יודעים, למדתם בדבב, לדעת רבים, 30 יום זה רק הלכה דרבנן, זה לא מדאורייתא, לא חל חובת ביאור, לא מצאנו שהתורה אמרה במפורש ש-30 יום קודם לפסח עוסקים בפסח, זה בעיה להכניס את זה כאילו לתוך הסיפור, אבל כך רש"י אומר במפורש. דעת רש"י, זו עמדת בית שמאי. ברגע שנכנסנו למרחב הזמן שבו מתחילים לעסוק בפסח, ולדעת רש"י כנראה מדאורייתא, אז לפחות בית שמאי, אז בית שמאי אומרים שאין דרך אחרת אלא לבאר את החמץ מן העולם, וניתוק הבעלות על ידי מכירה זה לא מספיק, ולכן בית שמאי אומרים, חייב לקיים מצוות תשביתו כהלכתה, ועל זה בית הלל חולקים. בסדר? זה רש"י, ורבנו תם, כפי שאמרנו, אומר שרבי יהודה בשיטת
בית הלל אמר רב, הוא סובר כבית הלל, אז למה אסור למכור כותח, מותר למכור חמץ גמור, כי שמו עליו, ומשום חשש מרית עין. בסדר? זה עד כאן, כן. מה שאמרתי לך, שמעת על זה, פירשי, והחידוש של רבי יהודה, שהוא אומר שגם בתערובת, על פי רש"י, החידוש של רבי יהודה שגם בתערובת, בצ'מה יאסרו למכור חמץ, כן. אבל אני לא רואה את זה בדיבורי רש"י. אני חושב שאני מבין שזה שמטבילים בדבר הזה, ויש פה מלחם, זה רק סיבה שפשוט לוקח לזה זמן להיגמר. אבל זה לא, אין בעיה בזה שזה תערובת, לא אכפת לי שזה נראה. פשוט זה הזמן, לא המוצר. איך אני הבנתי? הוא לא אומר את המנת הרובד, הוא אומר, וזה לא נאכל מהר, שאין אוכלו אותו, אלא... העניין הוא פשוט, הוא סובר כמו בית שמאי. יכול להיות שאתה צודק, אני רואה, גבריאל אומר, זה צריך לשקול, יכול להיות שזה צריך תיקון. אני הסברתי, אפשר להסביר ככה, אבל יכול להיות שרש"י לא מסביר ככה. אני לא, כן, אני, בואו תשמעו ותשפטו, אני אחזור על דברי, ותוך כדי אני אגיד את זה ואז אני אשפוט לעצמי אם אני מקבל, יכול להיות שצודק. גבריאל אומר, אני פירשתי שרבי יהודה מחמיר על שיטת בית שמאי. וגבריאל מפרש שהוא מקל על שיטת בית שמאי. מקל. מה אתה אומר? תגיד אתה. לא מקל, פשוט... לא. הוא סובר כמוהם. לא, אז מה, בסדר, אבל בית שמאי לא אמרו דווקא כותח. לא, מה זה נותן דוגמה? אפשר צריך להגיד, לא צריך דוגמה. אז אני רוצה להתעקש. גבריאל אומר, אתם יכולים לחלוק, גבריאל אומר שהוא מקל על בית שמאי, שבית שמאי אמרו שכל חמץ אסור, ורבי יהודה בשיטת בית שמאי אמרה, זה ברור שהוא אומר, בשיטת בית שמאי אמרה, אבל הוא אומר, דווקא מאכלים כאלה שלוקח הרבה זמן לאכול אותם, הם מאלה שאסורים, לא כל מאכל. כלומר, בית שמאי הפריזו על המידה, אדם לא צריך להיזהר עד כדי כך לפני הפסח שהוא מוכר כיכר לחם, בעל מאפייה לנוכרי, זה לא הגיוני. אבל כותח שדרכו לטבל בו הרבה זמן, אז הוא צריך להיזהר. אז זה בשיטת בית שמאי, אבל לכולה, לא לחומרה. נכון זה מה שהתכוונת? הנה, רואים? מה אתם אומרים? זה נראה יותר נכון ברש"י, נכון? למה שאני אמרתי. מה אתם אומרים? תגידו, מסכימים? מה? גם בית שמאי מדברים על הזמן. נכון. כן, אבל כן, אבל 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 נמצא, אז אומר אלה אם כן יחלה קודם הפסח, נמצא שאדם צריך לחשוש, חשוד מרבי יהודה אומר אי אפשר, לא צריך לחשוש. לא צריך לחשוש לכיכר לחם. כן, כן. כן, נכון, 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 נכון. בסדר, זה אנחנו רואים אותו דבר. לא מסכים הרב יעל. או ש כן. רבי יהודה בא למקד את זה. אומר כן יחלה. רבי יהודה אמר, כותח, אנחנו לא בטוח שהוא חולק על בית שמאי. כותח, ודאי לא יחלה, לכן נכון לא בסדר, פה זה הבדל קטן, אני מבין פשוט מדרכי הברייתא שלו, אם רבי יהודה בא להגיד משהו, הוא בא לחלוק, הוא בא למעט או להוסיף על דברי בית שמאי, אבל העיקרון הוא אותו עיקרון. בסדר, אז נקבל את הביאור של גבריאל, לא מהותי להמשך הדברים. בכל אופן, רבי יהודה בשיטת, רואה, כדאי להישאר, אתה רואה? שהצלת אותי מטעות. רבי יהודה בכל מקרה בשיטת בית שמאי אמרה לפי רש"י, ולדעת תוספות בשיטת בית הלל. עכשיו, דבר דבור על אופניו, אחד אחד ננסה לבאר מחלוקת בית שמאי ובית הלל. מה האפשרויות שעומדות בפנינו? בסדר? נראה איך הדברים יכולים להסתדר, וכל אחד, כל אחד מדרכי הביאור הוא צריך הרחבה. אז בואו נעשה ככה, אני אגיד אותם קודם בקיצור, יש לי כמה, נגיד חמש מחשבות, פחות או יותר, כן? ואת הראשונה אני אגיד מהר, נגיד חמש מהר, ואז נעבור אחד-אחד, שיהיה לכם בצורה שיטתית. דרך אחת היא דרך המרם חלאווה כאן, ודרך עוד חלק מהראשונים, רן ואחרים, שאומרים בית שמאי בכלל לא נחלקים בדאורייתא, זה בכלל לא מחלוקת מדאורייתא, אלא מחלוקת מדרבנן, מדאורייתא כולם מסכימים, כמו שצור שאל ותמה על דברי רש"י, שברגע שאדם מכר את החמץ, הוא לא בעלים שלו, והכל בסדר, ואם בעלות זה תנאי הכרחי, קובע בחמץ, ברגע שאני לא בעלים, אין שום בעיה. ומדובר הרי לפני זמן האיסור, אז אין שום בעיה, למה שלא, אדם לא ימכור. וכל החששות הם מדרבנן. מה החשש? כגון מה שאמרנו עכשיו. אדם מוכר את החמץ, יש חשש שהגוי יגיד, קיבלתי את זה מיהודי, שיחשבו שהוא ימכור את זה לישראל אחר, שיחשבו שהיהודי נתן לו את זה בזמן הפסח ולא לפני הפסח, וכן. על זו הדרך חששות כאלה. ראייתו החזקה של המרם חלאווה, שייתן לי גמרא שבת רגע, שאני אראה לכם גמרא שבת.
אפשר ל... הנה. הראיה החזקה שלו היא מסדר הסוגיות בגמרא בשבת, כאן הסוגיה מופיעה בהקשר של מכירת חמץ, ולכן הפירוש של רש"י הוא פירוש מתבקש ואפשרי, אנחנו עוסקים בשאלות שבעלי רעיון למצא. אבל בשבת הרי אף אחד לא עוסק בעלי רעיון למצא, בשבת עוסקים בהלכות שבת, אז מה פתאום בכלל נמצאת ברייתא שעוסקת בחמץ בהלכות שבת? אני כאילו שואל שאלה רטורית. אז יש שם שורה של הלכות שמחלוקות בין בית שמאי לבית הלל, וממש קצת לפני כן, נאמר, בית שמאי אומרים, לא ימכור אדם חפצו לנוכרי, ולא ישאילנו, ולא ילבנו, וליתן לו מתנה, אלא כדי שיגיע לביתו לפני שבת. שלא יגידו שהוא עשה עסקה עם היהודי בשבת, כן? אז שיהיה ברור שתעשה את זה בזמן שיספיק לגוי להיכנס הביתה, אחר כך לא חוששים. ובית הלל אומרים, כדי שיגיע לבית הסמוך לחומה, זה מספיק, ורבי עקיבא מקל עוד יותר, כדי שיצא מפתח ביתו. כלומר, אתה יכול לעשות עסקה, אם זה רגע לפני שבת, והגוי יצא מהבית שלך, זה כבר בסדר. וכן נפסק להלכה כרבי עקיבא, בשיטת בית הלל. זאת אומרת, מה הדיון כאן? זה שבת, הלכות שבת. עכשיו, מיד אחר כך מובאת הברייתא. תנו רבנן, בית שמאי אומרים לו, אם קור אדם חמצו לנוכרי, בדיוק אותו מבנה. כן? אלא אם כן יודע בו שיחלה קודם הפסח דברי בית שמאי. בית הלל אומרים, כל זמן שמותר לאוכלו, מותר למוכרו. רבי יהודה אומר, כותח הבבלי וכו'. זה רבי יהודה, כמו שאמרנו, ולא רבי יהודה בן בטרה. אומר המרם חלב, וכן דברי הר"ן באותו סגנון, שכיוון שהברייתא הזאת הובאה ברצף הברייתות במסכת שבת, בענייני שבת, כנראה גם העניין שלה הוא אותו עניין, והמבנה שלה הוא אותו מבנה. הדברים מתקבלים על הדת, בוודאי במסכת שבת. כלומר, למה אסור למכור חמץ לפני פסח? בדיוק מאותה סיבה שאסור למכור חפצים לפני שבת, זה בדיוק אותה הלכה. שלא תחשוב שזה קרה בשבת, שעסקה בשבת, שלא תחשוב שזה עסקה עם חמץ בפסח. שלא יגיע לידי איסור בזמן האיסור. ובית שמאי מחמירים בדרבנן כרצף. מחלוקות בית שמאי ובית הלל, שיש מחלוקות בית שמאי ובית הלל, כל מיני דברים שאסורים לעשותם לפני שבת, בגלל שהם מתגלגלים לשבת, והאיסור בחמץ הוא איסור דומה, והוא מאותה משפוחה. ואז מובן היטב למה הברייתא הזאת הוצבה במסכת שבת במקום שלא עניינה. כי באמת אותו מבנה, לא ימכור וכו', וגם מאותה סיבה. ואז בכלל אנחנו לא צריכים, לא להסברו של רש"י, ולא צריכים להסתבך בשאלה של צור, כן תשביתו ובלירה יובל ימצא, והדברים פתורים אם אנחנו מסבירים כך, כן? היתרון ברור. עכשיו, פה יש שאלה פרשנית גדולה, חוץ מזה שרש"י אמר את הדברים, ולא רק רש"י, עוד כמה מגדולי הראשונים, ורוב האחרונים בשיטת רש"י מסבירים את הסוגיה, אבל אפילו בלי כבודם של גדולי ישראל, באופן פשוט, מבחינה פרשנית, הסוגיה שלפנינו היא סוגיה של בל יראה ובל ימצא, והיא עוסקת בחששות שהם חששות מהותיים שקשורים לפסח. וכל הסוגיה כאן מתמודדת עם חשש שישאר חמץ ויעבור על בל יראה ומצא. למשל, רגע לפני כן, לא יאכיל לבהמה ולחיה, למה? שלא יישאר חמץ בפסח, לעבור על בל יראה ובל ימצא, נכון? זאת הבעיה. ואם כך רצף הסוגיות כאן, נותן את הדעת יותר, או נגיד מכוון אותנו לכיוונו של רש"י, שבאמת מתמודדים עם בעיה של בל יראה ובל ימצא, ותשביתו שהם האיסורים של ערב פסח, שרגע לפני פסח, ולא עם חששות של מראית עין, שאם הם אמיתיים, צריך לפרש אותם. ובאמת קשה להכריע, זאת אומרת, הראיה משבת היא מאוד חזקה של מרן חלאווה, אבל זה קורה לפעמים שאותה ברייתא נמצאת בשני מקומות, ויכול להיות שבשני הקשרים מתפרשת באופנים שונים, ואולי כבר חז"ל פרשוה באופנים שונים. כן, באמת, אין הדבר יוצא מכלל ספק, אני אומר בחינה פרשנית. אז המרן חלאווה זאת הצעה אחת, ואני מניח אותה מאחור. עכשיו עוד ארבע, בסדר? זה ארבע הצעות, איך לפרש את המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. פירוש... כן. למה? לא. 30 יום מפותח, חבל זמן, זה לא שיכול למכור אותו יום. טוב, האמת שאני לא יודע, כי המציאות קצת רחוקה מהמבט שלי, אני לא יודע בדיוק איך התנהגו עם זה. אין לי דרך להשיב. אולי יכול להיות שהיו בעיות, אני מבין כאילו את השאלה. לא יודע. טוב, בוא נראה מה הם דרכי הביאור שעומדות בפנינו. אני אסקור קודם מהר, כאילו בנקודות, ואחר כך נבהר אחת-אחת. אפשרות ראשונה, אני רוצה להציע, שכבר בעצם עלתה, אני כאילו, תגובה ישירה לשאלה של צור. בית שמאי אומרים, גם כשאדם מנתק את בעלותו מן החמץ, עדיין הוא עובר עליו.
עובר עליו בפסח. בשביל זה צריך להניח שהמחירה שמדובר בכאן, זה לא שהוא נותן את החמץ לנוכרי ומוכר לו, אלא הוא מוכר את החמץ והחמץ נשאר ברשותו. מה שיכול להיות. כן, מה שאפשרי בסוגיה. עכשיו, אם הוא מוכר את החמץ והחמץ נשאר ברשותו, מה הדין? תגידו אתם, מותר או אסור? להחזיק חמץ של נוכרי ברשותי. עובר בעלי רעיון את זה או עובר עליהם אצלנו? לא עובר, נכון? למדנו בברייתא, שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. אז אני מציע, זו שיטת בית הלל, שיטת בית שמאי חולקים. מותר לבית שמאי לחלוק על ברייתא. תכף אני אנסה לבסס את זה. מחשבה ראשונה, בסדר? זאת אומרת שבאמת יש כאן מחלוקת, במהות איסור בא לראה ובא למצא, האם עוברים על בעלות, עוברים על רשות. ושם הם אומרים עוברים על רשות גם כשאין בעלות, ולכן לא ימכור, כי הוא יישאר תקוע עם החמץ. אלא אם כן יחלה קודם הפסח, ברור. בית הלל אומרים אין בעיה. תוך כדי דיבור אני חושב זה לא קושייה ניצחת, קושייה על ההסבר שלי. שכיוון שכתוב אלא אם כן יחלה קודם הפסח, אז פחות נראה שזה נמצא בביתו של יהודי. כן, נראה שהוא נותן לו את זה, שהגוי צריך לסיים את זה, אבל יכול להיות, יכול להיות במצבים של ימיהם, שיהודים חיו באותם חצרות עם גויים, ואולי היה לו כל מיני מחסנים, וכל מיני דברים כאלה, יכול להיות. לא מן הנמנע, אפשר לחשוב. אז אנחנו יודעים שכל מכירת חמץ, עוסקים בזמנים האלה, היא שזה נשאר בביתו של יהודי, נשאר ברשותו. אז זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שאני רוצה לחשוב עליה, היא שבית שמאי, סוברים כרבי יהודה שאין ביור חמץ אל השריפה, ובית הלל סוברים כחכמים שביור חמץ בכל דבר. כלומר שבית שמא ובית הלל נחלקו בשאלה מהו דין ביור חמץ. ותמצית הדברים, תכף נבהר אותם יותר, שבית שמא סוברים שאין ביור חמץ אל השריפה, ולכן מי שהגיע שעת הביור, הדרך היחידה לבאר את החמץ זה לשרוף אותו. מהי שעת הביאור? אז רש"י כתב 30 יום, אבל כבר אמרתי קודם, לא חייבים להגיד שבית שמאי אומרים 30 יום. אפשר להגיד שרק ביום י"ד, בבוקר, קרוב לשעת הביאור, הדיון של המשנה, המשנה מדברת קרוב לזמן הביאור. אפשר להגיד כך, ואז שיטת בית שמאי שאין ביאור חמץ אלא שריפה, אמנם צריך להניח עוד הנחה, שא' שאין ביאור חמץ אלא שריפה, וב' לא, שיכול לשרוף, כן, נכון, אבל לא הנחה מציאותית, הנחה הלכתית, אני מתכוון, צודק. צריך להניח עוד הנחה הלכתית. שחובת הביאור, לדעת רבי יהודה, שבין ביאור חמץ לשריפה, חלה לפני שש שעות, ולא אחרי שש שעות. הרי אנחנו יודעים שחלק מהראשונים, למשל, חושבים שזה חל רק אחרי שש שעות. למשל, מי? מי חושב שחובת הביאור רק אחרי שש שעות? מהראשונים, לא רש"י, לא. הראש, נכון. עוד מי? שואל כי אתם צריכים לדעת, לא, לא הייתי שואל. נו, עוד מי חושב כך? נו, תוספות, נכון, תוספות דלת עמוד ב', נכון, השאלות שלו על רש"י. זוכרים למה הוא לא מקבל את עמדת רש"י על ביטול? כי הוא אומר, אנחנו לומדים שמאחילק, שזה רק אחרי שש שעות, ואי אפשר לבטל אחרי שש שעות, שתי התוספות, נכון, גם התוספות, גם הראש, בעיקר שניהם, כן? שביאור חמץ זה רק אחרי שש שעות. אז אם ביאור חמץ זה רק אחרי שש שעות, אז ההסבר הזה לא טוב. כי לפני שש שעות עדיין אפשר לבאר בכל דבר, גם על ידי מכירה, כן? כמו שבית הלל אומרים. אבל אם סוברים כרבי יהודה, שיש רק דרך אחת לבאר, ואין ביאורו בכל דבר, והדרך היא שריפה, וביאור זה כבר לפני שש שעות, כדעת רש"י או אחרים, ברבי יהודה אני מתכוון, בתורת רבי יהודה, אז אפשר להבין את בית שמאי, ואז הם חולקים במחלוקת בית שמאי, סליחה, בית שמאי ובית הלל חולקים במחלוקת רבי יהודה וחכמים. זאת אפשרות שנייה. זה אפשרות מפתה, אם מישהו חושב עכשיו בראש האפשרות הזאת. יש בה פיתוי פרשני, למדני. כן. זה לא על זה מדברים. כאילו, זה לא הנושא. לא, בחוץ מזה, אתה בעצמך התנית לא פה לשבת, למחלוקות בית שמאי ובית הלל. אז זה דיברתי, אבל דיברתי, שבת אמרתי, בסדר, זה הנחנו בצד. אמרנו, אם זה קשור בשבת, כמו שאמרה חלאו אומר, אז זה באמת סיפור אחר. וזה התלבטתי בכל, האם יש כאן אולי שתי סוגיות חולקות באמת, כי פה הקונטקסט הוא כן הקונטקסט של רש"י, רש"י כאילו לוקח את זה נכון. אבל אם זה כמו בשבת, זה באמת לא קשור, זה ודאי, אנחנו מסכימים. מה? כן. שבת בשיטת בית שמאי, יש שיטת כלים. כן, נו, תמשיך, מעניין אותי, לא אני... זה שיטת כלים בעצם, רואים את כל האיסור בשבת, אז זה עוד רגע, זה... זה פה ביהודה וגם בית שמאי. הקדמת אותי בשורה, כאילו, זה ההסבר השלישי.
זה ההסבר השלישי, זה יכול להיות, כי זה תלוי אם אנחנו, אם אתה אומר שמחלוקת רבי יהודה וחכמים כרב חיים, אז זה ההסבר השלישי. אבל אני רציתי להפריד, בסדר? תכף, מי שלא יבין יבין עוד רגע, מקווה, בעזרת השם. אז הסבר ראשון, שהמחלוקת היא בעצם חיוב בעלי ראיה ובעלי מצאים, חייבים על רשות או חייבים על בעלות. הסבר שני, בית שמאי כרב יהודה, בית הלל כחכמים. אם כרב יהודה, אז אי אפשר לשום דרך אחרת, חוץ מאשר שריפה. ואם כחכמים, אפשר בכל דבר, כן. כן, נכון, אני מניח את זה, אני אסביר את זה, אבל זה נחה שאפשר להגיד אותה, וחלק מהראשונים אמרו במפורש ככה, אז לא קשה, נסביר את זה תכף. אפשרות שלישית, שאמר אותה, כן, בבקשה. אכל אותו, כן, כן. לא, לדעת חכמים, לדעת חכמים אוכלים לפני זה, בסדר, אפשר זה, לדעת חכמים ב... אומרים אליהם, אלהם כן יודע מה שיפה קודם, יודע שאכילה וביוח המטר כבית שמיים. זה שאפשר לביוח המטר לזה אכילה. לא, אני חושב הכוונה היא שזה קשור לדברים שנגיד, אתה צודק כאילו בשאלה, אבל אם הוא יודע שיחלה בו קודם הפסח, הכוונה שהחמץ ייגמר, אז אין לו בעיה, אין שום מצווה עליו. אבל אם לא, אז עדיין הוא צריך לשרפו. בסדר, זה אני צריך להסביר, יכול שזה כן מעורר בעיה, אני תכף נחזור לזה. אני חושב בכל, יכול שזה כן מעורר בעיה, נחשוב. אפשרות שלישית, שמפורשת בדברי הקובץ שיעורים, בדברי רבי אלחונון, שהוא אומר שפחת הגדרת חובת השביטו. לדעת בית שמאי חובת השביטו היא חובת גברא, ולדעת בית הלל חובת חפצה, באור הדברים. לדעת בית שמאי יש חובה גמורה על האדם שיבאר את החמץ, הוא צריך לעשות פעולה מסוימת של ביאור חמץ, עסקנו בזה כשעסקנו בתשביטו. אם אתה סובר כך, ברגע שחלה עליך החובה, נגדיר ממתי, 30 יום, יום י' ד', אתה צריך לקיים אותה באחת מדרכי הביאור, ואז צריך להניח שמכירת חמץ היא לא אחת מדרכי הביאור, אלא היא התחמקות, בסדר? היא עקיפה. זה כך וכך סורים בית שמאי, ובית הלל אומרים שאיסור חמץ הוא איסור חפצה, היינו שהתורה אמרה שלא יהיה חמץ בבית, ולא אכפת לן באיזה דרך לא יהיה, העיקר שלא יהיה. ואם אין לאדם חמץ, כלומר אם אין לו חמץ שהוא עובר עליו ובא ליראה ובא למצא, כי הוא מכר את החמץ לנוכרי, אז ממילא הוא לא עובר והכל בסדר. כן, ואין חובה אישית, אין חובת גברה שאדם יקיים מצוות תשביטו בדווקא, אלא רק חובה שלא יהיה חמץ בביתו, ובכל דרך שאין חמץ בביתו, באופן מדויק, בכל דרך שבה הוא מגיע לתוצאה שאין חמץ שהוא עובר עליו ובא לראה ובא למצא אפילו בביתו, לא אכפת לי. אז זה בסדר. כן, הוא קיים את המצווה. זאת אפשרות שלישית. אפשרות רביעית, זה אני לומד מהמלכת חינוך, את האפשרות הרביעית, שהיא מאתגרת מאוד מבחינה עיונית, כן, שנראה מספיק לפתח אותה כראוי, מקווה שכן. כן? המנחת חינוך אומר את הדבר הבא, רגע, אתם מחזיקים איתי? צריך לראות שאתם עדיין איתי. כן. מנחת חינוך אומר את הדבר הבא. הוא אומר, אפילו אם לא נעשה את החילוק, אני אומר את זה, הוא לא אומר את זה, אבל אני, זה מובן מדבריו. לא משנה חובת גב וחובת חפצה, זה לא הסיפור. יש לפנינו מצוות עשה, מצוות עשה דתשביטו. עכשיו ישנה שאלה כללית. האם כשהתורה חייבה אותנו במצוות עשה שתלויות בתנאים מסוימים כדי לקיימן? האם כאשר בהיעדר התנאים, ובאופן יותר מדויק, אם אדם עושה פעולה כדי להסיר את התנאים המחייבים, לבטל את התנאים המחייבים לקיום המצווה, האם יש בכך איסור? זו שאלה כללית. לא שאלה שקשורה רק לתשביטו. למשל, דוגמה של המפורסמת של ציצית, כן? התורה חייבה מצווה ציצית, אבל יש תנאים מסוימים. בגד של ארבע כנפות, אדם לא לובש בגד של ארבע כנפות, או הולך בלי בגד עליון בכלל, לא משנה. האם זה, כך אומר, האם הוא, המעשה שלו הוא בעייתי, ביטול עשה, כן, או משהו זה, שמותר לעשות את זה. אין בזה איסור, עכשיו ברמת ההלכה, לא ברמת הרוח וכו'. מה עמדתנו? או הדוגמה שהוא בעצמה דן בה באריכות, כל הדיון הזה הוא במצווה ב' בספר החינוך, מנחת חינוך בספר החינוך, מצווה ב' היא מילה, זה מצווה מודדת, מה קשור מילה? אז פה זה טענה עוד יותר מרחיקת לכת. הוא אומר, מצוות מילה זה שאדם ימול את בנו בן שמונת ימים.
מה, האם מותר, או מה קורה, מה הדין, אם אדם מחליט, אני לא רוצה את כל העסק הזה של מילה וזה, ואיך, הוא הולך לרופא ערב קודם, ומבקש מהרופא שיסיר את עורלת בנו. מה הדין? א', האם הוא חייב אחר כך מילה? אז הוא אומר, נטפת דמברית, נטפת דמברית זה דרבנן, לדעתו לא דאורייתא. זה ברמה של מה הוא חייב. אבל אם יש בזה איסור, הוא אומר, אין איסור. למה? מצוות מילה, כשיש עורלה. כשאין עורלה, אז אין מצוות מילה. אם הוא גרם שלא תהיה עורלה, התורה לא אמרה שאסור להסיר את העורלה, אז המצב הוא שהוא לא, הוא לא חייב לקיים את המצווה. זה מאוד יפה, בהקבלה לאיסור שרת סימני צרה. אז יש איסור מפורש. עכשיו תהיה לדבר. אז מה שאומר הרב שרלו, הגמרא בשבת קלמד ג' אומרת שאדם שקץ את הבהרת, ככה לשון, מי שקץ את הבהרת, כלומר שיש בהרת והוא הסיר את הבהרת כדי שלא יהיה צרת ויהיה טהור, עובר על איסור. למה? כתוב, ישמר בנגע הצרת, לשמור מאוד ולעשות, כל ישמר פן ועל, הם לאו, כן? אסור לעשות את זה. אז מה שאומרת, אם אדם, למה אדם עושה את זה? הוא עושה את זה כדי לא להגיע למצב של צרעת, כן, הוא יכול שהוא עושה את זה כי הוא רוצה, אם יש, הדיון שם הוא גם במילה, שיש בהרת במקום המילה, העורלה, ואז הוא מסיר אותה. בכל אופן, שם ברור שזה איסור, אבל המנחת חינוך סובר, למה שם יש איסור? כי כתוב בתורה, ישמר בנגע הצרעת, יש פסוק שמזהיר מלעשות את זה, אבל בכל הדוגמאות שהזכרנו, וכן בעוד מצוות עשה רבות, לא כתוב את זה. התורה אומרת שמצוות עשה תקיים, צריך לשים מזוזה בבית, צריך לעשות מעקה בגג, צריך לשים ארבע ציצית בארבע כנפות וכולי, וצריך למול את האורלה. אם יש תנאים אתה חייב, אם אין תנאים אתה לא חייב. ואם אתה מסיר את התנאים בזמן שאין חיוב, בזמן שלא הגעת לחיוב, אז הכל בסדר. והוא אומר, וזאת ההגדרה שלו, הוא אומר, אם הגעתי לזמן החיוב ועכשיו אני צריך לקיים את המצווה, ברור שאם אני אסיר את האורלה, אני אמול את הבן שלא לפי כללי ההלכה, אני עובר עבירה. אותו דבר בציצית, אם אני לא אשים את הציצית כראוי, לא קשירות כראוי וכו' וכו'. אבל אם מראש ייצרתי מצב שבו לא מתקיים התנאים שאני חייב במצווה, לא עברתי שום איסור. אין איסור לעשות את זה, לא במילה, לא בציצית, ולא בחמץ. ובית שמאי חולקים על זה, בסדר? לפי, אמרתי בקיצור. כלומר, בית שמאי חולקים על כל העיקרון. הוא מודה, המנחת חינוך, שהוא חולק על משנה המלך, על הרמב״ם, שלגבי מילה, כותב במפורש, שבבן כתורה, אלה שחייבים במילה מן הגויים, מי שעושה את זה הוא חייב קראת, כי גוי חייב קראת על כל דבר שהוא עושה, ובישראל הוא מבטל עשה, כך כותב המשנה למלך על דברי הרמב״ם. אז יש ביניהם מחלוקת, אז עכשיו אנחנו אומרים, מחלוקת בית שמאי ובית הלל, זה מחלוקת המנחת חינוך והמשנה למלך לרוחב ההלכה, לרוחב מצוות עשה. מצוות עשה זה, וגם תשובה לשאלתך, כן? אחת התשובות האפשריות לשאלתך. מצוות עשה שמוטלות על האדם, בית שמאי סברי, שאי אפשר להסיר את, אסור להסיר את התנאים לביטולם, וזה ביטול עשה. ולכן הם אוסרים, הוא לא יעבור על בעלי ראי ובעלי למצא, אבל הוא מבטל מצוות עשה. אפשר לדייק ברש"י, שרש"י בכיוון הזה קצת. יש מצוות עשה, הוא צריך לקיים מצוות עשה, נכון? כך רש"י אומר. ואילו בית הלל אומרים, אם אני לא הגעתי לתנאים של קיום המצווה, הסרתי את התנאים, בכל המצוות זה נכון, וגם בחמץ זה נכון, שאני לא צריך לקיים את המצווה, רק בהתקיים התנאים, אני חייב לקיים את המצווה. כך, דברי המנחת חינוך, ארבעה הסברים. עכשיו, אחד אחד, כן. אם נלך לפי תוספות שביטול זה הפקר, בית שמאי יאסרו לבטל. בית שמאי יסברו קרן. בסדר? זו תשובה טובה? נראה לי שזה... לא שכוונתי. הר"ן אומר שביטול זה הפקר, אבל לומדים את זה מתשביטו. בסדר? אפשר להחזיק את זה. בסדר? נראה לי שזה היה... זה היה החשבון. הר"ן בדף א', כן? הגדול, המפורסם. טוב, עכשיו, כן. רגע, כן. כן.
אבל מה זאת אומרת המצווה לא מתבטלת? אבל היא מתבטלת. כי לא מלתי, לא לבשתי ציצית, לא שרפתי את החמץ. לא. נו. את המצוות עשה לא קיימתי, מה זאת אומרת? אבל זאת אומרת, אבל שם בסוף, באיזה מובן היא מתקיימת? שהוא עולה לירושלים, אני יודע, כאילו, מה... בוא, אתה מילה. הוא לא עשה מילה, הוא לא קיים את המצווה. זה אומר, אסור לך לבטל את המצווה. אסור לך להסיר את התנאים שלא יעשו את המצווה. נו. טוב, אני לא מכיר את זה בפנים. אם היא אומרת את זה באופן כללי, אז לעניות זה פשוט לא נכון. אז אי אפשר להגיד את זה באופן כללי. אם זה אומר באופן יותר ספציפי, לשיטות מסוימות, קצת בעיה של ספרים כלליים. כאילו, אתם טענות כלליות. כאילו, זה, אני לא חושב שאפשר להגיד את זה. א', אי אפשר להגיד את זה על כל המצוות. אם אני אספיק, תכף אני אסביר מה אני חושב. צריך לחלק את המצוות למחלקות, כדי לדבר את זה יותר ברצינות. וב', אי אפשר להגיד את זה לכל השיטות. אני אומר, מסתבר שזה לא רק בית שמאי בית הלל, זה יותר רחב. אנחנו אוחזים פה בסוגיה מסוימת, אבל יכול להיות שהבעיה יותר רחבה. בסדר, אני, ככה אומר לי, אני יודעתי. אבל אני לא אומר את הדברים נגד מה שכתוב שם, כי אני לא זוכר, או שלא ראיתי מעולם. אחת משתי אפשרויות. אז ממילא אני לא יכול, רק מה שהבאת. בסדר? טוב, בואו נבחן עכשיו דבר דבר. האפשרות הראשונה אמרנו, המחלוקת בבית שמאי ובית הלל, המחלוקת אם עוברים בעל עירייה ובעל מצה על בעלות, או עוברים על רשות. אמרנו, אורי אמר קודם, שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, אין בעיה שיעבור על רשות. אם זאת המחלוקת, אז כבר העלינו קצת בעיה, אמרנו שאלה אם כן יחלה, אז כנראה זה נמצא אצל הגוי. בסדר, עם זה אפשר להתמודד, פרשנית אפשר להתמודד. אבל עדיין, כאילו מה שהטריד אותי, זה לא מצאנו שמישהו חולק שם על הברייתא, הגמרא לא העלתה את זה, כן? זה, אז איך, נו, נו. או, כן, כן, תגיד, נו, כן. בסדר, זה יהיה. לא, תגיד עד הסוף, תגיד עד הסוף, שחבר'ה ישמעו, נו, אני יודע, כן. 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 נכון, אז באמת זה מה שחשבתי, חשבתי שאם... כן, בבקשה, בבקשה, כן. כן. כי רבי עקיבא לסייע דברי בית הלל. כלומר, בעצם רבי עקיבא הוא זה שעשה את המעבר מבית שמאי לבית הלל. רבי עקיבא כאבי בית המדרש של רשב"י מתאים לדף ה', ובית שמאי ממשיכים את הקו של רבי ישמעאל. יש פה שתי בתי מדרשות שהסוגיה, הבריתא שלנו היא ממשיכה בעצם שתי בתי מדרשות האלה. מעניין מאוד מה שאמרת, תוך כדי אני חושב, אבל רבי עקיבא מופיע גם בברייתא הקודמת בהלכות שבת, ממש באותו מעמד, כאילו. זה מעניין, צריך לחשוב, כי זה מעניין. זה אני לא יודע, אני זורק את זה. בכל אופן, עיקר הדברים, מה שרבי יעל אומר, זה מה שרציתי להציע, אמנם יש עוד קושי שלא התייחסת אליו, כן, אבל שבאמת זאת המחלוקת בין המחילתות, שראינו שהמחילתא דרשב"י היא השיטת גמרתנו, כן? שיטת גמרתנו מחילתא דרשב"י שעוברים על בעלות. לא יראה לך, שלך אתה רואה את הראש של אחרים ושל גבוה. מחר, אין בעיה. אם מחר את החמץ זה בית הלל. ובית שמאי, כמחילתא דרבי ישמעאל, שאם אדם מחזיק, אם אדם נותן את החמץ שלו לנוכרי, אף על פי שהוא, כך כתוב שם, אף על פי שהחמץ הוא שלו בבעלותו, כך כתוב במחילתא דרבי ישמעאל, הוא לא עובר עליו, למה? מפני שאינו ברשותו, לא ימצא בתיכם מפורש. מה הבעיה? הבעיה שאם אנחנו רוצים להשתמש בזה פה, זה לצד השני. מה קורה לצד השני? אם, אומרת המחילתא דרבי ישמעאל, אם החמץ של גוי נמצא אצלי ברשותי, גם אינו עובר עליו, כך כתוב שם. למה? מפני שאינו יכול לבערו. נכון? כך לזוכים, כך לשון המחילתא. מפני שאינו יכול לבערו. אז זה משאיר אותנו כאילו, האם אפשר לתקוע כאן יתד, כאילו, ולהגיד שאולי זה משקף משהו בשיטת בית שמאי, יכול להיות כי לא כתוב שהוא לא עובר עליו כשהחמץ של גוי, כי זה לא שלו.
זאת אומרת, אז ברור שהשיטה היא עקבית. זה למדנו בשעתו, נכון? שיטה עקבית. ברור שהשיטה במחילת רבי ישמעאל, שאדם עובר על חמץ לפני שהוא ברשותו. אבל הוא לא יכול לבערו, כי זה של גוי. אז השאלה מה בדיוק לא יכול לבערו? מה זה הלא יכול הזה? זה לא יכול מעיקר הדין, אי אפשר לקיים מצוות תשבית, עוברים בעלי רבה למצא, או שלא יכול כיוון שזה גזל. כן, אבל בעצם, במהות הדין, עובר על בעל יראי ובעל ימצא, ואז כמו, זה מה שרוצה להגיד בבית שמאי. כלומר, הוא אנוס, הוא לא יכול. אבל בבית שמאי אומרים, אדם לא יכול להביא את עצמו למצב של אונס. כן, שהוא לא, שהוא בעצם הוא עובר, זה, יש חמץ ברשותו. רק הוא לא יכול לבאר, אסור לאדם לעשות דבר כזה. זאת, אז, בכל אופן, מה, כן? אני חושב שרבי יהודה ממשיך את הקו הזה. הרבה חברי יעקב שאת קו, הוא ממשיך את הקו הזה. הוא אומר, כן, אני חמץ אצלך, שאני לא חמץ. כן, כן, זה עוד, באופן עוד יותר, כן, נכון, נכון. בסדר, אז זאת הדרך הראשונה. בסדר, אז שאם אכן מחלוקת בית שמאי ובית הלל קשורה למחלוקת היסודית על בעל יראי ובעל ימצא, ואם נפטרים מבעל יראי ובעל ימצא על ידי מכירה, כשהחמץ נשאר ברשותו של אדם, אז יכול להיות שהדברים תלויים במחלוקת של המחילתות, ואומנם גמרתנו היא בוודאי כבית הלל, כדרך המלך, אבל יש לנו מחילתה. מפורשת שאומרת בשיטה אחרת. הדרך השנייה אמרנו לזהות את רבי יהודה עם בית שמאי, אין חיוב, אין ביאור חמץ אלא שריפה, ואז אין דרך אחרת לבאר את החמץ, ואת בית הלל עם שיטת חכמים, ביאורו בכל דבר וכולי. למה זה מפתה? בגלל הפירוש של רש"י. הרי רש"י עושה את זה בברייתא, נכון? רש"י אומר שרבי יהודה בשיטת בית שמאי. נכון, הוא מצביע. גם כתוב כאן רבי יהודה בן בטרה, אבל כבר אמרתי קודם שזה אני צריך את זה, שבשבת זה רבי יהודה, זה לא רבי יהודה בן בטרה, וכן בהרבה מהנוסחאות וכתבי היד, זה רבי יהודה ולא רבי יהודה בן בטרה. ואם אכן כך, אז ונלך עם רש"י, נמשיך עם רש"י, אז באמת רבי יהודה משקף כאן את שיטת בית שמאי, והוא אכן אוחז באותה שיטה, שיטה שאין ביאור חמץ אלא שריפה, ואנחנו למדנו בשעתו שבאמת השיטה שביאור חמץ ובשריפה היא שיטה פשוטה, והיא כנראה השיטה העתיקה, כן, נגיד הראשונה, שהרי בכל המשניות ראינו שבבית המקדש וכולי, תמיד מדובר על שריפה. כן, שורפים את החמץ, זה מה שעושים עם החמץ, זה לא איזה הלכה, רעיון מאוחר של רבי יהודה, אלא כך כנראה הייתה הלכה הקדומה, כך כנראה הייתה השיטה, ובית שמאי, אם נניח כך, ורבי יהודה משקפים את ההלכה הקדומה, ואגב, באופן כללי, אנחנו מוצאים הרבה פעמים, לא תמיד, אבל הרבה פעמים שרבי יהודה, שמורו ורבו היה רבי אליעזר, הולך בשיטת בית שמאי. זה לא צריך להפתיע אותנו, זאת אומרת, זה באמת דבר שמצוי בין התנאים. ואם כל זה נכון, אז יש לנו משנה לפנינו שעוסקת במחלוקת איך שורפים, שברישה שלה פוסקת כחכמים שמותר למכור לנוכרי, כי ביאור חמץ בכל דבר, אבל באמת בשורש הדברים בית שמאי נחלקו בזה. ובית שמאי אומרים שביאור חמץ הוא דווקא בשריפה כרבי יהודה, ולכן גם שאסור למכור לנוכרי, והברייתא משקפת את שיטת בית שמאי כפי שרש"י כותב, שרבי יהודה בשיטת בית שמאי. זה ביאור שני, בסדר? זה הדרך השנייה שאמרנו. לכן אמרתי, יש פיתוי כאילו להסביר ככה, כי יש פה משהו בחומרים שכאילו הולך לשם, כן, להסבר הזה. אמנם אני מודה שאלה של גבריאל מציקה לי קצת. כן, בלשון. כי נכון, כי אתם זוכרים מה גבריאל שאל, תחזור, נו, תחזור עוד פעם על השאלה, אני זוכר, אבל תחזור. מביא גאול לעולם זה אם אני אגיד, אבל עוד יותר, לא יודע, מה יותר, אם אני אגיד, אתה תגיד, נו, תגיד. קיצור, בית שמאי אומרים, שאלא אם כן יודע בו שכלה קודם, קודם הרבה, וזה שחמץ פה זה על ידי אכילה. ולא, לא מדבר על ידי שריפה. לא יודע. טוב, אבל זה בטח לא על, זה לא כרבי יהודה, זה אי אפשר להגיד. זאת אומרת, כשיטה זו אי אפשר להגיד זה בכל מקרה. בעל המאור זה ודאי בשיטת חכמים, אפשר להגיד זה בשיטת, זה ברור, כן? נו, מי שרוצה לפתור, נו, כן. זה אבסור להגיד שזה קשה, כי אם נגיד שזה קשה, זה אומר שבעצם גם ליהודי אסור לאכול את החמץ שלו, כי הוא בורח מהחורה של הביאור. נכון. נגיד דבר כזה, זה כבר כאילו די אבסור. נו, אז ולכן מה? זה בכלל, 30 יום קודם, אתה צריך לאכול את החמץ. נכון, נו, ולכן מה? ולכן בעצם רואים שאכילה זה כאילו קטגוריה נפרדת, שהיא לא משחקת על קטגוריית הביאור, ובעצם אכילה זה תמיד מותר, כל עוד בעצם מגיע האיסור לאכול. ומכירה, לחלק בין אכילה למכירה, שזה לא מספיק על... אכילה זה כאילו דרך העולם כאילו לאכול, מכירה זה יותר עטיפה. כמו שעשית את החילוק בין אכלה לחיות לבין מכירה, גם רק שם... רק גם החילוק בין בעל המאור כן. לבין
למי שחולק, okay. הכוונה היא רק אחרי שעה שישית, כאילו שיש עניין בהשבתה, ואז זה כבר, לדעת בעל המאור, זה כבר אפילו השבתה משובחת, אבל מלכתחילה, לכולם מסכים שזה השבתה משובחת, השאלה היא אם זה, אולי אפילו אפשר להכניס פה את שאלה, האם מותר ליהנות מזה או לא, אבל לפני כן ברור שהאכילה לדעתי זה השבתה לכולנו, זה לא, גם לבית שם, גם לבית, כאילו זה... גם הרבי יהודה. אם ככה, אז מה, אין איפה להתחיל, כל החודש לפני... רק השאלה שלא פתורה כאן, שהוא קצת ניסה להתייחס אליה, אני אולי אתן את זה, שלא פתורה כאן, ואם החמץ נשאר בעין, אם הוא לא אכל אותו, הגוי, אבל הוא אצל הגוי, כן? אז למה, אז מה, למה הוא עובר עליו? מה הבעיה? הוא מכר אותו כבר, הוא לא בידיו. אז אם כהסבר הראשון, שבגלל שזה ברשותו, ונניח זה ברשותו, בסדר, אני מבין. אבל אם לא, אז למה ההיסטוריה, למה הביוגרפיה של החמץ משפיעה? למה זה בעיה? אז אורי ניסה, כאילו, זה הצעה שצריך לעבוד, כאילו לחשוב, לחשוב על משמעותה, לחלק, כלומר, שאכילה היא מותרת, כן, אכילה היא מותרת גם כי מותר לאדם לאכול, וגם כי פעולה מדרכי הכילוי, והיא לא מתמודדת, היא לא מתווכחת כאילו עם השריפה, אבל מחירה משעה שחלה חובת הביאור, 30 יום, באותו יום וכולי, היא בריחה, היא עקיפה של הביאור, משהו מעין זה. מה? למה בידה מקבל את כל מערך ביטול והפקר? בעיקר הפקר. עכשיו נכון, תחפונים גדולה, אין הרבה יודע, יש ביטול חמץ, הפקר חמץ. אופן פשוט הוא מצריך שריפה, הוא מצריך שריפה, אי אפשר להפקיר. אני הולך עם השיטה, עם הצלף, נגיד, שאומר ש... לפי רבי יהודה אין בכלל... אבל עדיין השאלה של גבריל, איך אתה עונה? תחזיק, תחזיק. אכילה היא כן ביאור. אכילה היא כן ביאור, יש שם איזו פעולה של... חום הגוף מחרף את החמץ, אפשר להגיד. אבל מחירה לא, לא מחירה. בלי חום הגוף, אל תגיד חום הגוף, את זה אל תגיד. אל תגיד, זה לא... יש פעולה של... כן, כן, כן. אבל זה לא מספיק לרבי יהודה. זה נקרא שריפה, זה כמו הרי נתר. זאת אומרת, אתה אומר ככה, עכשיו אני מבין, אתה רוצה להגיד שריפה לאו דווקא אש, אלא כילוי של ממש, כשתת חכמים, זה מפורר וזורח, חמץ נשאר, אבל אין לו שיעור, הוא מופקר וכו'. כן, אבל רבי יהודה דורש, כמו כלשון רש"י, בוא נשאר רש"י, שיתבאר מן העולם, שהוא לא יהיה. אכילה זה לא יהיה, אבל הפקר זה לא, זה נשמע יותר טוב. כן, זה מתיישב על לבכם, בוא נבדוק שאנחנו עברנו את כל המכשולים. כן, ואז זה מתיישב עם, כן, אם אפשר להמשיך כאילו לעמוד מאחורי זה שבית שמה כרבי יהודה. כן, ולאו דווקא שריפה. כן. בסדר, זה כמו דברי אורי, זה לא, זה בהמשך. כן, כן, וזה כן, וזה אותו כיוון, אני חושב שזה... אתה רוצה לדייק, דייק. מה? זאת אומרת משהו כזה, שכל, מרגע שחל חובת הביאור, כל השימושים המעשיים עם החמץ, כן, זאת אומרת שצריך להיות, ברור שהם מותרים. כל שעה שמותר לא מותר להכיל לבהמה, מותר לאכול בעצמך, ומותר גם להכיל לגוי, אפשר, והגוי צריך לשלם כסף על זה שהוא צריך לאכול. אבל כבר אסור לעשות פעולות עם החמץ שהן מפקיעות את החיוב. בסדר? זה משהו מעין זה. ואז כאילו אתה מציע, בלי לטעון שאכילה היא, במחדה הביאור, אלא שאכילה היא מותרת. לא כי קיום מצווה, היא לא צריך ללכת עד בעל המאור, זה קיום מצווה, כן, זה נראה, אלא שאין בזה בעיה. בסדר? זה נותן, אוקיי, נותן לנו. זה הדרך השנייה. איפה היינו? הדרך השלישית. לא ארחיב בה, רק בקיצור, הדרך הרביעית, אני רוצה קצת לפתח, כי שם יש שאלות תיאורטיות משמעותיות. השלישית, אתם זוכרים, זה... הבדל בין חובת גברא לחובת חפצה, כיוון שזה נדון הרבה בסוגיות הקודמות, אז אפשר להגיד את זה במהירות, כמו שאמרתי, זה מה שכתוב בקובץ שיעורים, והוא אומר כך, שנחוזר על תמצית העניין, לדעת בית הלל,
ביאור חמץ, הוא חובת חפצה שלא יהיה חמץ בבית, והכוונה היא שכל מצוות תשבית הוא עניינה להשיג את ההישג שלא יהיה חמץ בבית. אני בשיעור שלי אמרתי שאולי צריך טיפה לתקן את ההגדרה הזאת, ההגדרה במקור היא של רב חיים, הרי בלחונן היה תלמיד של רב חיים, הוא משתמש בדברים של רב חיים כאן, אולי התלמיד הגדול של רב חיים, הבולט. אחד מהם לפחות, לא נגיד הגדול. בכל אופן, אני אמרתי שאולי צריך לתקן טיפה ולומר שיש להבחין בין מצוות שהן מצוות שהמוקד שלהם הוא הפעולה, לבין מצוות שהמוקד שלהם הוא תוצאה. צריך להשיג תוצאה מסוימת, יעד מסוים. לדעת בית שמאי המוקד הוא הפעולה, וזה בעצם מה שהוא רוצה להגיד בלשון חובת גברא. יש חובה לאדם לעשות מעשה מסוים. אדם צריך לעשות את המעשה הזה, המעשה הזה צריך לעשות. ואז אם הוא לא עושה אותו, הוא לא קיים את המצווה. אבל, וכך חושבים בית שמאי, ולכן, אם מחרת, אז אתה לא יכול לקיים את המצווה. לדעת בית הלל, העיקר הוא שלא יהיה חמץ בעולם. כלומר, להגיע לתוצאה, להגיע ליעד הזה, שלא יהיה חמץ בעולם. בכל דרך שבה אתה מגיע ליעד שאין חמץ בעולם, הכוונה אין חמץ בעולם, אין חמץ בבעלות ישראל, ברשות ישראל. ברגע שאין חמץ בבעלות ישראל, ברשות ישראל, הגעת ליעד הזה, ולא אכפת לי באיזה דרך הגעת ליעד הזה. וכבר אמרנו שרב חיים מזהה את השאלה הזאת עם מחלוקת רב יהודה וחכמים, אבל לא חייבים לזהות. כן, זאת אומרת, הזיהוי הוא לא זיהוי הכרחי, לכן אפשר להעמיד את שני הסברים כמו שאמרנו. טוב, שיטה אחרונה, נקדיש לה עוד את העשר דקות האחרונות, אחרונה חביבה, כדיון ודיון מעניין, היא שיטת המנחת חינוך, שכפי שהצענו קודם, אומר שלגבי כל מצוות עשה שבתורה צריך לשאול את השאלה, האם הסרת התנאים באופן מכוון לקיומה של המצווה, ואז לא חל עליי החובה, היא עבירה. או שמצווה צריך לקיים כשמתקיימים תנאי המצווה, וכשלא, לא. ואם כך, ההסבר הוא שלדעת בית הלל, אין בעיה שאני אסיר את התנאים, זה לא ש... עכשיו נחדד את הדברים. חלק מהראשונים, כגון הראש שהבאתי, וכגון רבי יונתן מילוניל שהבאתי, אומרים שלדעת בית הלל, מכירת החמץ לנוכרי היא קיום של מצוות השביטו. כמו שרב אייל הזכיר קודם, כן, מעשה הפקר הוא קיום. של מצוות השביטו. זה כך מקיימים את המצווה, אני יכול לבטר ממנה. או לדעת הרן בשיטת התוספות שהזכרתי קודם במענה לאורי, גם אותו דבר. כתוב בתורה תשביטו, איך עושים את זה? ביטול חמץ. מה זה ביטול חמץ? הפקרת חמץ. אז ככה אתה מקיים את המצווה, אתה מפקיר ומקיים את המצווה, אז גם אתה מוכר, אתה מקיים את המצווה. אז זו דרך אחת, שלדעת בית הלל, כך מקיימים את המצווה. ובשם חולקים הזה. אז זאת אפשרות אחת שניתן להעמיד כאילו במישור הזה. אבל עכשיו אני מדבר על הדרך השנייה. הדרך השנייה שעליה דן המנחת חינוך, זאת ההנחה שלו, הוא לא מסכים למה שאמרנו עכשיו, וגם רבי אלחונן חושב שזו דרך המלך כאן, היא שמחירה היא לא קיום של מצוות תשביטו, אלא היא הסרת התנאים שמחווים את המצווה, כמו שמקום שלא נכנס בו חמץ לא חייב בדיקה, חמץ שנמכר לנוכרי לא חייב בבעלי ראי ובעלי מצא, התנאים לא מתקיימים, אין בזה בעיה. לא קיימתי את המצווה, אלא אני לא צריך לקיים את המצווה, נפטרתי מן החובה. שאלת הרוחב, שבה נחלקו לפי זה בית שמאי ובית הלל, האם הסרת התנאים לקיום מצוות עשה, היא ביטול עשה, היא עבירה, או שמותר. כל עוד לא עשיתי את זה בזמן שחל עליי המצווה, מותר לי לעשות את זה. אדם יכול להביא את עצמו למצב שבו הוא לא מקיים את המצווה, כי הוא הסיר את התנאים לקיומה של המצווה. בסדר? זה טענת המנחת חינוך. כאמור, בזה נחלקו בית שמאי ובית הלל. אז קודם נחשוב על זה באופן כללי, ואחר כך באופן ספציפי. זה קשור להערה שלך עכשיו מקודם, בספרו של הרב ברקוביץ'. הוא אומר את זה באופן רוחבי, כללי, כן? כאילו אומר את זה, כאילו, השאלה הכללית במצוות. כשמסתכלים יותר במדויק, אפשר ואולי ראוי להציע הבחנות יותר מפורטות בין טיפוסים שונים של מצוות עשה, בסדר? ולא כולם בסל אחד, בסל אחד, כאילו כל מצוות עשה בסל אחד, אלא צריך שההבחנה תהיה הבחנה מדויקת יותר. עכשיו, ברור, זה המנחת חינוך בוודאי מסכים, עכשיו זה הוא לא חולק, זה לא מחדש שום דבר, שיש מצוות עשה, מה שהוא בעצמו מגדיר במקום אחר, מוגדר באחרונים, מצוות עשה שהן חיוביות, כלומר שהן לא מצוות שהן מתקיימות בתנאים מסוימים, אלא שתמיד צריך לקיימן. נחת תפילין, תקיעה בשופר, נטילת לולב, עכשיו ברור שכדי ליטול לולב צריך שיהיה לולב, אבל זה לא תנאי בקיום המצווה, זה מה שצוותה תורה, שתשיג לולב. כן, זה לא, כן, זו עצמה המצווה.
כשאני אומר בציצית שיש תנאי, לא מתכוון שאם אין לי תחלת, אם אין תחלת אז אני אנוס, אני לא יכול לקיים את המצווה. אבל שהמצווה תלויה בזה שאני לובש בגד מסוג מסוים, ואם לא, זה המשמעות של תנאי. ודאי שמחלטתי לא להתגרש, אני לא עברתי שום המצווה. נכון, ברור, נכון, וזה הצד השני, תכף נגיד. אבל מה שמעניין זה באמצע. כן, הדברים שבאמצע הם מעניינים. אז בצד אחד ברור שיש מצוות שהן חובה גמורה על האדם, ואדם לא יכול להתחמק מהם בשום אופן. אם הוא אנוס, הוא אנוס, אבל אם הוא יביא את עצמו למצב של אונס, אז הוא ביטל מצוות עשה. אם הוא יביא את עצמו למקום שאין שופר, ויכול להיות מקום שיש שופר, ואין לו סיבה טובה, אז הוא ביטל עשה. אותו דבר בתפילין, אותו דבר ב... כן, אז... והמשמעות ההלכתית, שבמקרים מסוימים בדין קופים אותו לקיים את המצווה הזאת, והמשמעות שהוא עבר, הוא עבר על מצוות התורה, כן? זאת עבירה, ביטול עשה. כן? אז זה מצוות מסוימות. בצד השני, ברור שיש מצוות שאדם לא חייב להגיע למצב שהוא יקיים אותם, ואף על פי שיש להם מעמד של מצוות עשה. זאת אומרת, אני לא צריך לחפש אבדות כדי להשיב אותם. אם מצאתי אבדה, אז אני צריך והרמתי אותה, אני צריך להשיב את האבדה. אבל אני לא חייב לחפש אבדות בעולם. יכול יעברו 120 שנה במזל טוב ובריאות, ואני לא אשיב אף אבדה בעולם, ולא עברתי על שום איסור. נכון? זה ברור. וכן הלאה, זו הדרך. ברור שיש מצוות שקיומם קשור בתנאי מציאות שהם מתקיימים. אם אני לא גר בבית, אין לי בית, אז אני לא חייב במזוזה. אם אין לי גג, אני לא חייב במעקה. אם יש לי גג, אני חייב במעקה. נכון? יש הרבה מצוות מן הסוג הזה. יש אפילו מצוות שהתוכן שלהם הוא שלילי, כמו שנזכר, כמו קיום הלכות גירושין, או כמו קיום משיב את הגזלה. כן? אני לא צריך לגזול בשביל לקיים מצוות עשה של וישיב את הגזלה. זה פשוט. אבל גם מצוות שהתוכן שלהם הוא חיובי, יש מצוות שברור שהם נאמרו בתנאים מסוימים, ובהיעדר התנאים אני לא חייב, ואין שום סיבה שאדם ישתדל להגיע לתנאים האלה. כלומר, שיהיה לי בית כדי לקיים מצוות מעקה. נכון? יש סיבות אחרות שאני רוצה להשתדל שיהיה לי בית. אבל לא, אבל זה לא הסיבה. המצווה היא רק בתנאי. בשתי הקצוות זה ברור. כן, זה החלוקה הכללית, מצוות חיוביות, מצוות קיומיות. אבל באמצע המצב יותר מורכב. זאת הנקודה שצריך להיחס, ועל האמצע מדבר המנחת חינוך. כן? עכשיו בואו נשאל את עצמנו. כשהוא מדבר על מילה, ואומר מילה לפני שבע, אין חובה. ואם אני בלי אורלה, אז לא צריך למול. כן, אם אדם בלי אורלה, לא צריך למול אותו. אז דוגמה אחת, מצוות ציצית, כאילו הדוגמה השנייה, שנראית מבט ראשון פשוטה, מבט שני אולי לא כל כך פשוטה. מצוות חמץ, מצווה שלישית, עוד מצוות מן הסוג הזה, נו, אם יש יתרום, אז דיברנו על בהרת, ששם יש איסור מפורש, מה זה? שילוח הקן, אם אני לא רואה, טוב, השאלה בוא נגיד, אם אני לא רואה קן, ברור שאני לא חייב, אבל נגיד שאני הולך בדרך, השאלה אם יש מצוות, כן, מחלוקת גדולה. מחלוקת מאוד גדולה, דווקא שילוח הקן. בניו יורק, בטמפים, שהיו יוצאים זה, היו מזמנים לרבי מסאטמר קן כדי שהוא יקיים את מצווה. עכשיו השבוע היה עם פדיון פסח חמור, האם אנחנו חייבים לקנות פה עשרה כבשים כדי לקיים? אני לא חושב, אבל אני חושב ש... אני לא, אבל זה לא, במחילה, אני חושב שזה לא נוגע לדיוננו. זאת אומרת, זה דיון אחר. זה אף אחד לא חושב, גם הרבי מסאטמר, אפילו הרבי מסאטמר, כן, שהוא חושב הרבה דברים שאנחנו לא חושבים, אבל אפילו הרבי מסאטמר לא חושב שיש חובה לעשות את זה. אלא הוא נורא נורא רוצה לקיים את המצווה. אז אנחנו יכולים לחלוק עליו ולהגיד כל המצווה הזאת, אבל הוא לא חושב שיש חובה. אני לא חושב שמישהו חושב דבר כזה. כן, לא מעלה על דעתי. אז עכשיו, המצוות שנמצאות כאילו באמצע, בתווך. ופה אני חושב שאנחנו צריכים להשתמש בסכין דקה יותר כדי להבחין בין המצוות, ונעבור אחת אחת. נעבור על מילה, קודם כל נחשוב על מילה, שהיא באמת הבעיה המרכזית שבה דעה מנחת חינוך, נגיע וקצה השיעור, חמש דקות תשביטו, כאילו זה הדבר האחרון שנדבר עליו. נעבור על מצוות מילה. אז הוא אומר, אם אדם אין לו אורלה, אז הוא לא חייב למול. אז אם הוא מסיר את האורלה לפני שבעה ימים, הוא לא עבר שום דבר. כמובן, איזה יהודי זה, איזה בן אדם זה, איך אתה אומר מול הקודש ברוך הוא, הרבה דברים אפשר להגיד, אבל בסוף הלכה, הוא עבר עבירה או לא עבר עבירה? זו שאלה חשובה, צריך לשאול מה החוק אומר. האם החוק צריך לכפות אותו על משהו, אסור לעשות את זה, כן מותר, אז בסוף צריך לשאול את השאלה. יש, כן. להיפטר מקריאת מגילה, נכון? בסדר, גם דוגמה, זה רבנן, אבל דוגמה מאותו סוג, נכון? להיפטר מקריאת מגילה. להיות בי"ד במוקפין ובתתוו בברזים, נכון? במצב כזה. שכוח, התחלנו לחשוב על פורים. או, זה... רק עכשיו עשית לנו חסד והכנסת. נו, עוד מצווה? לא, אני רוצה... כן. צריך להפריד. או, נו. וחמץ, אני... ברגע שחלה עליי חובת הערבים, Thank you.
אני אעשה, אבל זה לא כמו עוד לפני, זה לא להתחמק למצווה לפני שהגיע אליי, אוקיי? נגיד, כאילו זה... מילה, אוקיי? אני נניח שאני מתחייב, מתחיל להתחייב במצוות מילה רק ביום השני. אז ביום השני, המצווה עוד לא הגיעה אליי, זה לא שאני... המצווה הגיעה אליי ואז אני מתחמק. כאילו, אני... זה... מזה לזה. נגיד... ושמת מעקה לגביך, אוקיי? אני בניתי גג, אוקיי? עכשיו אני קולט שאני מתחייב במעקה. האם מותר לי עכשיו להרוס את הגג? במובן הזה? מותר, כן. מותר, כן, אבל כן, כי התנאים לא קיימים, ברור שמותר. לא, כן. זאת השאלה, השאלה היא לא, אני חייב להיות רק על זה, שכבר חלה עליי החובה. מתחמק מהחובה, זה לא דומה... אגב, אבל זה הדיון, זה עצמו הדיון, מה אתה אומר? כן, זה מה שצור אומר, אבל אומר בתשביטו, אם החובה לא הגיעה, אז לכולה על מה מותר לעשות, מה הבעיה, ברור שהיא יכולה. וברגע שחלה החובה, זה כבר לא אותו מצב, אתה משווה את שאינם שווים, זו הטענה שלו. אז אומר, אתה צריך להחליט כאילו מתי חלה החובה, אם היא חלה ב-30 יום, אז זה כבר לא אותו מצב, כי כבר חלה חובה, במילה עוד לא חלה חובה. זהו, אז ככה, אז אם חובת תשביט, זה בדיוק, אם חובת תשביט הוא חלה בשעה שישית, כדעת רעש שיעור לפני, או אחרי שש שעות, אז זה בית אותו דבר, זה בדיוק אותו דבר, נכון? אז זה מה שהוא אומר, אז לא, אין שום בעיה, כן? כל רגע לפני, לא שאני מקיים את המצווה, אני מתחמק מקיומה על ידי מחירה, זה בסדר גמור. עכשיו אני רוצה על זה אני רוצה לשאול או לטעון. שאני חושב שלא כל הדברים שווים, אני מציע למחשבה, שלא כל הדברים שווים. מה פירוש? כאן אני חושב שבוא נגיד, נגביע כאילו את הטענה, כדי להבין את המצווה ולהגדיר אותה, לעניות דעתי, בוא נגיד, נחשוב על זה כתורת ארץ ישראל, צריך להקשיב לתורה, ולא רק להלכה. כדי לנתח את המצוות נכון. כלומר, צריך להקשיב לרצונו של הקדוש ברוך הוא, ולא רק להגדרה הלכתית. כאילו איך הדברים כתובים. אמרנו, בצרת כתוב, ישמר בנגע הצרת לשמור ולעשות, וככה זה לבינו את התוכן של המצווה. זאת המצווה המסוימת. ככה היא צריכה לעשות. עכשיו בואו נבחן את הדברים. וביום השמיני מול בשר אורלתו, ונמלתם את אורלת בשרכם, נו, נמלתם, סליחה. לא, זה פסוק אחר. לא חשוב, נו, שמה בסוף פרשת לך לך, כן? את עולת בשרכי נמל שכתוב, כן? וכו', כתובת על הלשונות האלה כתובות ביום השמיני, אימול לו כל בשר, אימול כל בשר וכו' וכו', כמו שכתוב. ככה התורה אומרת. זאת אומרת, האם מלשון התורה וגם באור כוונתה בלי טעמי מצוות, אני מתכוון באור הלשון הפשוט, לא להיכנס לטעמי מצוות. אז זה שברור לחלוטין שהתורה מתכוונת שכל אדם, בלי יוצא מן הכלל, ימול, את בנו בגיל 8 ימים. זה לא שיש תנאים למצווה. עכשיו, נכון שמציאותית, מי שנולד נימול, שזה מקרה חריג, מציאותית, הוא לא צריך, אין עליו חובת מצווה, אבל האם זה נכון לנסח שיש תנאי במצוות מילה שתהיה אורלה? הרב יעל חושב שכן. מי שנולד בלי איבר, או מי שנולד באור. זה לא תנאי במצוות מילה. אז אני חושב שזה ניסוח לא נכון, אני אפילו, אני רוצה להגיד ש... מה, אני חושב שזה אונס, נכון? הוא אנוס, הוא לא יכול לקיים את המצווה. זה לא תנאי במצוות, אין שום תנאי במצוות מילה. מצוות מילה צריך לקיים. מצוות תפילין, תנאי, יש לך תנאי שיהיה חייב? כן, זה, אני לא חושב, אני חושב שהסברה הזאת כמעט מסמרת שיער בעיניי, כאילו, אני ממש לא חושב, במילה, אני לא מצליח, מתחיל להבין אותו, כאילו, ממש זה, לא, אני אומר בזה, איך אפשר, לא מבין את התבנית. התורה אמרה שצריך למול. בסדר, יש מציאות שבה אין לך, המציאות לא מתקיימת, אז תענוס, אתה לא יכול, אמרתי, אין לולב, אז מה זה, תנאי שיהיה לולב? כן, זה תנאי, זה לא תנאי. התורה אמרה, הגדרה ברורה, כל אדם זה דרך המלך, זה המצב וכו', זה לא תנאי שאני מסיר את התנאי. זאת אומרת, שאם אדם נולד, כך צריך למול אותו, ואם הוא מסיר את העולם, הוא מבטל עשה. כדברי משלמך, אני לא מבין איך אפשר לחשוב אחרת בכלל. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה, כי זה יותר נוגע אלינו, באורלה לא התכוונתם לעשות את זה. אבל על ציצית, כן, שזה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה לא רחוק. מה כתוב? ועשו להם ציצית, להקשיב לרצון התורה, לרצון של הקדוש ברוך הוא. ועשו להם ציצית על כפי מגני דורותם, ונתנו על ציצית הכנף תחת, ועל לכם לציצית וראיתם אותו. מה התורה אומרת? היא אומרת שיהודי צריך ללכת עם בגד עם ציצית, בלי שום תנאי, אין לזה שום תנאי. כמו שאורלה
זה חלק מהקיום, זה בן אדם, כי הוא זה יגיד, בן אדם צריך לימול. בן אדם לובש בגדים, אז על הבגדים שלו הוא צריך לשים ציצית. אז למה אנחנו אומרים שלא חייבים וכו'? נכון, יש הלכה. הלכה קבעה גדרים מסוימים איך צריך לקיים את המצווה, וצריך לקיים את זה בארבע כנפות. ונכון שמי שלא לובש בגד של ארבע כנפות, בפועל הוא לא צריך לשים ציצית על פי גדרי ההלכה. אבל האם זה נכון לומר שהעמדה של התורה היא ניטרלית? כאילו אומר, אם אתה, אם אתה לא, לא. אני חושב, זה לא נכון, בהגדרה זה לא נכון. מי ש, אני אגיד ככה, מי שלא לובש בגד של ארבע כנפות על פי ההלכה, לא מבטל מצוות עשה. אבל לא עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, לא כשאני אומר, אני עליתי לשמיים ושאלתי אותו. כמו שהוא כתוב במפורש בתורה, התורה לא קבעה תנאים. והלשון אומרת, כי תבנה בית חדש, ועשית מכה לגגך, נכון, אבל אם אתה לא בונה, לא, יש מצבים שבהם, יש, אדם לא נמצא בסיטואציה שבה הוא יכול לקיים את המצווה. אדם לובש בגד, זהו, כל אדם לובש בגד, זה, התורה לא אמרה את זה. גם אם ההלכה קובעת אחר כך גדרים ותנאים, יסוד המצווה, שצריך לקיים אותה בכל מקרה. עכשיו, מה כאן ההגדרה ההלכתית? אני במנחת חינוך כתוב, הוא אומר, ברור שזה אדם שרוצה לעבוד את השם ורוצה לקיים רצונו וכולי, לא יעשה דבר כזה במילה או בציצית. אבל אני אומר יותר מזה. אדם שלא לובש ציצית לא מקיים מצוות התורה. במובן הכי פשוט לא מקיים את רצון התורה, גם אם מבחינה הלכתית אי אפשר לדון בו כמבטל עשה ולכפות עליו בבית דין, כן? אפילו אם זה נכון. כי חז"ל קבעו הגדרה מסיבות מסוימות שזה יהיה דווקא בבגד של ארבע כנפות. אבל ברור שזה לא כוונת התורה. עכשיו, השאלה האחרונה היא לגבי, לא האחרונה, יש הרבה שאלות, לגבי קריאת מגילה. כן, הנה, נחזור לדוגמה הזאת. כן, שוב, לפי גדרי ההלכה, אתה נמצא יום כאן, נמצא יום כאן, אתה פטור. כאילו, מבחינה הלכתית, לכאורה, אפשר לשאול וככה, זה גם מבחינה הלכתית. אבל גם כאן, אני חושב שזה ברור כשמש, כן, שאם אדם עושה את זה, אז הוא מבטל מצוות חכמים. חכמים לא התכוונו, זה לא כאילו הגדרה מקרית, כאילו שנמצא שהרי יקרו שאדם יקרא מגילה, חילקו בין המקומות. שאם אדם משתמש בהגדרה הלכתית, אז הוא שכר עורך דין והצליח להבריח מס, כאילו בסדר, ויכול שלא יודעים בית משפט. אבל להגיד שהוא מקיים רצון חכמים, רחוק מאוד, אי אפשר לחשוב דבר כזה. אז, ויש מצוות שזה נכון, יש מצוות שזה באמת זה נכון. עכשיו, מה לגבי מצוות חמץ, לגבי מצוות השביתו? איפה היא נמצאת כאילו במקום הזה? אז לדעת בית הלל, כן, בית הלל אומרים שמצוות השביתו היא לא מצווה מסוימת שהתורה אמרה שאדם צריך לבאר את לעשות פעולה של ביאור חמץ. זה לא תוכנה של המצווה. ולכן באמת זה נכון, כמו שאמרנו קודם, כל זמן שלא הגיע זמן שבו התורה אמרה שיש דרך מסוימת לבאר, אז אפשר לבאר את זה בכל דרך, אפילו יותר מזה, לדעת הראש, כמו שמכירים אותו, מפורש בדבריו, גם אחרי 6 שעות, בעל המאור אפשר לאכול, אבל בסדר, לאכול זה עמדה חריגה, אבל לרבי שמעון, בסדר, אבל גם לדעת הראש, גם אחרי 6 שעות אפשר למכור לנוכרי, לדעת בית הלל, אפשר למכור. למה? כי המטרה היא שלא תעבור על האיסור, שלא יהיה איסור ברשותך. ולדעת ראשונים אחרים, עד 6 שעות מותר לעשות את זה, זה, בואו נדעת, לדעת בית שמאי, שזו מצוות עשה, והתורה ציוותה מצוות עשה, וכנראה לא הבינו כבית הלל, אז באמת, יש כאן ביטול מצוות עשה, אבל עדיין, לפי מה שאמרנו, השאלה ששאלנו בהתחלה היא, שצור אלה, אם לדעת בית שמאי אין חיוב תשביתו לפני 6 שעות, כשתת הראשונים ולפני 6 שעות, אז עדיין יש לשאול, האם הוא עובר על איסור אם עוד לא הגיע הזמן? זאת אומרת, האם כשהתורה ציוותה, היא ציוותה שצריך לעשות מעשה מסוים כמו שופר, כמו מגילה, כמו תפילין וכו' וכו' למעשה מסוים, ולכן צריך להניח גם את ההנחה של החקירה השלישית של רב אלחונון, שזה מצווה שהיא חובת גברה, אחרת זה לא יעבוד. זה אי אפשר להסביר את זה. כך דעתי, כן, בבקשה, בבקשה. זה משפט אחד, שהחלוקה הפשוטה בין המצוות היא בדיוק בנקודה הזאת בין מצוות שמוטלות על האדם לעשות מעשה מסוים, לבין מצוות שדורשות תיקון במציאות. הדוגמה המרכבית היא מעקה, אבל גם מצווה שיהיה ילדים, או מצווה שאתה תפעל כדי לא לדעת. כן. אותו דבר, מילה יש מה להסתפק, דווקא בציצית וכל הדוגמאות הלאה, זה קל לראות בהם גם מגילה, לראות את החובה לאדם לעשות מעשה מסוים. אבל דווקא ברית מילה ופרור, מצוות שיכול שאתה רואה אותה מציאות לפעמים, שאדם יהיה מהול, ואיך הגעת לנקודת המילה, לא כל כך מעניין אותי. ויכול להיות שאותו דבר עם פרור, יכול להיות שאתה רואה רוצה שתעשה מעשה של ברית, שתפעיתה. זה עצמה, יש מה להסתפק, אני חושב שיש מקום לבוא גם בפשט התורה, אבל אני חושב שמיכו אותו נכון, להגיד שברית מילה, כמו מעקר, שיהיה מציאות של אדם לימון.
כיוון שהשעה מאוחר, אני חולק, אבל שמעתם את דברי הרב אייל, ויש מקום לדיון, זאת אומרת, אני לא חושב שאין מקום לדיון. אני יודעתי לא כך, שלשון הפסוקים וכוונת התורה היא לא כך, ואני חושב שהאפשרות השנייה היא ברורה מלשון הפסוקים, ברורה וחד משמעית, שאי אפשר להסתפק בה, אבל אני מבין מה שאתה אומר, ובוודאי זה כנראה מה שהמלכת חינוך חשב, אז זה ודאי, טוב.